אני בזמן שיש לי רוצה לדבר על הפתרון של המדינה האחת מכיוון של השפה, של הלורה. כי לדעתי אחד הדברים שנצטרך לעשות, כל מי שמאיתנו מאמין שפתרון היחידי לבעיה הפלסטינית הוא הפתרון של המדינה האחת, יצטרך להשתמש בכמוס, במילון, מונחים שלא משתמשים בו. לא משתמשים בו אפילו אנשים הטובים בארץ הזאת, ערבים ויהודים שמאמינים בשלום. לא משתמש בו אדון קרי, שהגיע היום, שר החוץ האמריקאי, נדמה לי שהוא הגיע היום, אני לא עקבתי, נדמה לי שהיום הוא הגיע. לא משתמש, נכון? נכון. לא משתמשים בו האנשים שתומכים בשלום ובצדק ובסיום הסכסוך בעולם המערבי, ובטח לא משתמש בו אבו מאזן ברשות הפלסטינית, ולא משתמשת, לא משתמשים במילון הזה שאני אציג אותו, לא משתמשים בו אנשי הרשות הפלסטינית. לא שמעתי מישהו מהמפלגות שמיוצגות בכנסת שמעיז להשתמש במילון שאני אדבר עליו. זאת אומרת, יש פה שפה חדשה שהיא שפה, אני לא מדבר על לורה ערבייה או עבריה, נדבר על לורה סיאסיה, בדיוק. דיסקורס זה שפה, בשביל האולם הזה זה נראה לי מורכב. נעזוב את הדיסקורס בחוץ. אבל באמת, יש פה כמוס. אני אדבר על שלושה מושגים. שלושה מושגים שלדעתי, אם אנחנו לא נאמץ אותם בדרך שבה אנחנו מנסים לספר את ההיסטוריה של המקום הזה, להבין את מה שקורה בו היום, להבין את מה שצריך לקרות בו בעתיד, אם לא נשתמש בשלושה מושגים שאני אציג אותם תכף, לדעתי אנחנו נהיה תקועים באותו מקום שתהליך השלום תקוע בו, באותו מקום שכולנו תקועים בו, לא חשוב מי אנחנו, במציאות שלא משתנה. אנחנו היום מתחילים שנה אזרחית חדשה, 2014, לא צריך להגיד לכם שהשנה של 2013 הייתה יותר גרועה מ-2012 הייתה יותר גרועה מ-2011. אין שום סיבה להניח ש-2014 בעניין שלנו תהיה שנה יותר טובה, ואני חושב שאחד הסיבות זה הסיבה של השפה. זה לא הסיבה היחידה, כמובן. החיים שלנו, מה שקובע אותם זה כוח של אנשים בפוליטיקה, כוח כלכלי, כוח של אנשים להזיק, כוח של אנשים להועיל. אני לא מזלזל בזה, רק אני אומר שאפילו אנשים טובים, אם הם משתמשים בשפה הלא נכונה, הם יותר מזיקים מאשר מועילים. ולפני שאני אסביר את שלושת המונחים, למרות שזה לא, אל תחכו במתח, אין לי, אני לא אומר משהו שאתם לא יודעים, לא באתי עם איזה פתרון סודי לבעיה, אבל לפני שאני אגיד את זה, מאוד חשוב להבין שאני באמת מאמין שהשפה שעכשיו משתמשים בה, לא משנה מי שאתם מקשיבים לו, אם זה הרשות הפלסטינית, אם זה ממשלת ישראל, אם זה ה מתווך האמריקאי, אם זה האיחוד האירופאי, אפילו האום, אפילו האום. השפה שמשתמשים בה כדי לתאר למה יש סכסוך, והשפה שמשתמשים בה איך לפתור את הסכסוך, אין לה שום קשר לסכסוך. זה בעיה. זאת אומרת, שאתה מדבר על משהו במונחים שאין להם קשר למה שקורה, לא פלא שלא קורה כלום. כי אתה, אין קשר בין מה שאתה מדבר לחקיקה, לריאליטי, למציאות שישנה. אז הנה שלושה מונחים שלדעתי יעזרו לנו לפתור את המתח, את הניגוד הכי גדול שיש היום, ואני אומר את זה לכם פה בזמר, כי אני חושב שאנשים לא תמיד מודעים לכמה השתנתה דעת הקהל בעולם לגבי פלסטין, לגבי הנושא הפלסטיני. אנחנו פה לא תמיד רואים את זה, כי על ה בשטח לא משתנה הרבה.
אבל יש פה כמה, לפחות שניים שיושבים שם, שאני יודע שהם באים מצפון אמריקה, והם יודעים, דעת הקהל השתנתה, כן, הרעי אל עם, השתנתה לטובת העניין הפלסטיני באופן שאם הייתם אומרים לי שזה יקרה 10 שנים קודם, לא הייתי מאמין לכם. לא משנה אם זה באנגליה, בצרפת, חתה אפילו ליאת אל-מותחידה, אפילו בארצות הברית. דעת הקהל השתנתה. לא רואים את השינוי עוד בעמדה של הנשיא, לא רואים את השינוי בעמדה של הקונגרס, לא רואים את השינוי בעמדה של הממשלות, אבל המושתם האלמדני, החברה האזרחית, לחלוטין פרו-פלסטינית. ואין לזה, ואז נשאלת, יש פה מתח. אם דעת הקהל כל כך השתנתה, שתי שאלות. אחת, למה זה לא משפיע על המצב פה? ואנחנו יודעים שזה לא משפיע. זו שאלה אחת. ושאלה שנייה, זה המתח בין איך שהישראלים, אני מדבר עכשיו על היהודים בישראל, רואים את עצמם כחברה מצליחה, כחברה שכמעט פתרה את הסכסוך. תשאלו את רוב היהודים בישראל, יגידו לכם, אין כבר סכסוך. יש חמאס בעזה ויש חיזבאללה בלבנון, אבל אין לנו, אנחנו התגברנו על הסכסוך, מצב כלכלי לא הכי טוב, אבל בסדר. הדימוי העצמי של היהודים בישראל הוא שהם הצליחו. לעומת הדימוי שיש לישראל בעולם. בסקר האחרון שנעשה באירופה, ביקשו מהאירופאים להגיד איזה 4 מדינות הכי שנועות, מקרו, כן? הכי שנועות עליהם, המדינות הכי שליליות בעולם. מכל אירופה שאלו, עשו סקר. צפון קוריאה, אז זה היה בורמה. אני חושב שהיום בורמה קצת השתפר מהסבא, אבל אז פעם זה לא היה בורמה. לא זוכר כבר את השלישית, יכול להיות שזה היה איראן או לא, זה אני לא יודע, אבל הרביעית הייתה ישראל. ישראל. זאת אומרת, יש פה מתח, איך זה יכול להיות שפה כולם חיים בציבור היהודי בהרגשה, אנחנו בסדר, כן? אבל בעולם לא חושבים שאתם בסדר, זאת אומרת, המתח. ואני טוען שאחד הסיבות למתח הזה, זה השפה שבה משתמשים. ואני אגיד עכשיו 3 מושגים שאני חושב שהם חשובים כדי לפתוח פה, אני מקווה, דיון, ושנוכל לדבר על עוד נושאים שמעניינים אתכם. ולפתח גם אולי דברים שלא אמרתי. המונח הראשון הוא המונח הכי קשה, כי הוא מונח שמתייחס למשהו שבכל מקום אחר בעולם, חוץ מפלסטין, קרה לפני 150 שנה. אבל הוא קורה פה עכשיו בזמר, איזה תאריך היום? 2 בינואר 2014. קולוניאליזם. אסטאמריה? כן? אסטאמר? אסטאמר. זה קשה, זה קשה להסביר לאנשים. אתה בא לארצות הברית, אומרים לך אסטאמר? כן, אנחנו זוכרים, היה במאה ה-19. איך? אסטאמר אסטטני. שוקרן על אלדירסה. נכון, נכון, בסדר. או אפילו באנגלית היום אומרים סטלר קולוניאליזם. כן. כן, נכון. אבל זה חשוב, מה שחשוב הוא שאתה בא, אני מלמד באנגליה כבר 7 שנים, ואז הסטודנטים שלי אומרים, אבל קולוניאליזם זה, אנחנו יודעים, באפריקה, כשאנחנו הבריטים שלטנו באפריקה ובהודו, אנחנו יודעים בדיוק מה זה אסטיטן, מה זה אסטאימה, אנחנו יודעים. אני אומר להם, כן, תבינו, תעזרו לי, אני אומר לסטודנטים שלי באנגליה, תעזרו לי, איך נסביר לקהל האנגלי, שהרעיון הזה שהוא באמת בכל מקום אחר בעולם נגמר פחות או יותר ב-1930, אולי 1940, בישראל, בפלסטין, ממשיך ב-2014. איך אנחנו נשתמש בשפה שקשורה למאה ה-19 היום? עכשיו, אם אתם תיקחו איזה ספר הכי פשוט שיש על מה זה קולוניאליזם, מהו הרעיון של קולוניאליזם, איך מדינה קולוניאלית מתנהגת, מה קורה לתושבים המקומיים בגלל קולוניאליזם, ותשוו את זה להיסטוריה של הציונות, ותשוו את זה להתנהגות של מדינת ישראל היום,
כלפי הפלסטינים באשר הם, זה יתאים אחד לאחד. ואחד לוחד. זה... עכשיו, זה קשה נורא להשתמש בשפה הזו. אני לא אומר שזה קל, אבל אם אנחנו לא משתמשים בשפה הזו, אנחנו לא מתארים נכון את מה שקורה. לפעמים אתה תופס את העניין הזה, וזה קשור למדינה אחת, כאשר באים לבקר אותך חברים מרמלה. בא לבקר אותי צוות מרמלה, כשאני בארץ, אני גר בטבעון, בין חיפה לנצרת. ובא צוות לראיין אותי מרמלה, והמכונית שלהם נשברה, בכניסה לחיפה. והם צלצלו אליי, אמרתי, יש לי חבר, אהד, מוסך, הוא יחלץ אתכם. אבל תסבירו לו בערבית, איפה אתם? כי אני לא הבנתי בדיוק איפה הם נתקעו. אז הבחורה אומרת לאהד, החבר שלי, היא אומרת לו, פי מוסטאותנה יהודי ההון, מה בערב אסמה? והוא לא פוליטי. אז הוא אומר, אז אתם עוד ברמלה. זאת אומרת, אתם בטח מול בית אל. אז היא אומרת, לא, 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 לא ברמלה, אנחנו בחיפה ליד מוסטאותנה יהודיה. הוא אומר, אין מוסטאותנה את יהודיה וחיפה. אז אומרת לו, מה זה אין? אני רואה, זה מוסטאותנה יהודיה, אין פה אף ערבי. התכוונה לטירת הכרמל. היא הבינה את לורת על אסטיטן ועל אסטאימר, אבל זה נכון, זה נכון. עכשיו, אחד הסיבות שהדוברים בישראל, בחוץ לארץ, נלחמים מאוד קשה שלא ילמדו על הציונות כקולוניאליזם, שלא יתארו את המצב היום בתוך ישראל וגם בשטחים כקולוניאליזם, זה כי הם יודעים שבמערב כל אדם, אפילו אם הוא לא מלומד, אפילו אם הוא לא יודע הרבה, כשהוא שומע קולוניאליזם, הוא אומר, אני נגד. אני לא בעד. אני לא יכול להיות בעד קולוניאליזם. זה 2014, אני אדם צעיר, אני אדם מבוגר, אני אדם זקן, אני איש, אני אישה, אני מוסלמי, אני נוצרי, אני יהודי. לא משנה, אני לא בעד קולוניאליזם. אז אם אתה מסביר לי שהתנועה הציונית היא קולוניאלית, ומדינת ישראל ממשיכה את הקולוניאליזם שלה, גם ב-2014, אני חייב להיות נגד, בלי שום קשר למה אני חושב על יהודים ומה אני חושב על השואה, כל הדברים שההסברה הישראלית מכניסה כדי שלא נגיע למקום הזה של הדיון על הקולוניאליזם. אנחנו באנגליה ובארצות הברית משתדלים מאוד להכניס את השפה הזו, זה לא קל. זה לא כאן. לא רק בגלל שכולם, אנשים לא רוצים לתמוך בעניין הפלסטיני, כי באמת הם אומרים, אתה מדבר על משהו שכבר איננו. ואז, מה קורה להם? הם באים 5 דקות לארץ, לא משנה איפה, בין שהם הולכים לקרמיאל, או שהם הולכים לרמלה, או שהם הולכים לנקב, או שהולכים לדרום הר חברון, ואז הם אומרים, וואי, אנחנו מבינים על מה אתה מדבר. זה באמת קולוניאליזם. אך לא האמנו לך כשאתה אומר את זה ככה, כי זה לא יכול להיות שיש. עכשיו, זה מאוד מאוד חשוב, כדי, אתה לא מדבר נכון על הפתרון, אם אתה לא מודה שיש פה תנועה של מוסטאותנין. עכשיו, זה נכון, יש כבר ג'יל סאלף, יש כבר דור שלישי, זה נכון. לכן, מי שחולם, כמו אחמדינג'אד, שאפשר לקחת את המתיישבים, שהם כבר דור שלישי, שהם כבר חלק ממה שקורה פה, ולזרוק אותם בחזרה למדינות האם שלהם. זה כבר לא ריאלי, זה לא רציני. זה, הפסדתם את ההזדמנות. הפוסה הייתה כשהדור, שבא הגל הראשון, אתה יכול לזרוק אותו בחזרה. גל שלישי כבר אי אפשר. גל שלישי הוא כבר חלק אורגני של המציאות. אבל הוא עדיין מתיישב. הוא עדיין מתיישב. ההורים שלי נולדו בגרמניה. לא נולדו פה. כן, אני הייתי חוזר מחר לגרמניה, אם זה לא יעזור לאף אחד אם אני אחזור לגרמניה. אבל אז אני אפילו לא דור שלישי, הילדים שלי כבר דור שני. בסדר, אז אני נשאר עוד כמה ימים. אבל לא, אני אומר שבאמת, יש פה איזה משהו שאם אתה לא מקבל את זה כנקודת נוקטת אפתיתח לניקש, אם אתה לא מקבל את זה כנקודת דיון. עכשיו, צריך למצוא דרך להגיד את זה לציבור היהודי בשזה יפחיד אותו, זה נכון. בלי שאתה אומר לו, אם אני דן על ציונות כקולוניאליזם, זה אומר שמחר בבוקר אני רוצה שתיקח את השנטה שלך ותלך. לא, זה מציאות. גם הלבנים בדרום אפריקה
הלבנים היום בדרום אפריקה, המתקדמים, אלה שבאמת רצו לחיות במציאות חדשה, אומרים, אנחנו סטלרס, אנחנו מתיישבים, אנחנו קולוניאליסטים, אבל שינינו את השיטה הפוליטית. אנחנו עכשיו חיים בשיטה פוליטית יותר שוויונית. זה לא אומר שלא היינו מתיישבים. זה לא אומר שלא באנו מבחוץ, לקחנו בכוח משהו שלא שייך לנו, והרבה שנים לא נתנו כלום לאלה שהארץ אסחב על בלעד, לאלה שהארץ שייכת אליהם. אז זה המושג הראשון. ואין לי פתרון טוב איך אנחנו מנהלים שיחה טובה על העניין הזה. בטח בתוך הארץ זה לא קל, ובטח בחוץ לארץ זה לא קל. אבל נראה לי שמאוד חשוב, לפחות לאקדמאים בינינו, לא לוותר על זה, למורים בינינו, לא לוותר לזה, למשוררים ולסופרים בינינו, לא לוותר על זה. זה שפה, שפה זה דבר חשוב. בלי שפה אנחנו לא מתקשרים נכון עם המציאות. אנחנו לא מתקשרים נכון. אז זה המונח הראשון. ואני זוכר, כשאני הייתי באוניברסיטת חיפה, לפני שהופרדתי מהאוניברסיטה הזו, הקורס האחרון שניסו לשכנע אותי, מהנשיא עד ראש החוג שלי, כל יום, 5 פעמים ביום, כמו תפילה, הם באו אליי להגיד לי, היה לי קורס שרציתי לקרוא לו ציונות ציונות זה קולוניאליזם. אתה לא יכול, אתה עובר על החוק. אמרתי, איזה חוק? תראו לי חוק. לא מצאו חוק. אין חוק שאומר שאסור לי לקרוא לקורס שלי ציונות זה קולוניאליזם. אז הם אמרו, זה לא על החוק, אבל אתה יודע שאתה עובר על התקנון של האוניברסיטה. אמרתי, תראו לי סעיף באוניברסיטה שאומר שאסור לי להגיד בקורס. ואז אמרו, זה לא אקדמי. אמרתי, זה לא, אני אמרתי, זה אקדמי, זה לא אקדמי, זה העמדה שלי. קיצור, אני ראיתי איזה התקוממות הייתה נגד העניין הזה, ובדרך כלל שמישהו נורא מתקומם, סימן שאתה, באנגלית אומרים, סימן שהרבצת למסמר בדיוק על הראש שלו. ולכן המסמר כועס עליך. אז זהו, על הראש. המונח השני, שהוא לדעתי מונח מאוד חשוב, זה לא לוותר על הניתוח הנכון של מה מאפיין את המדיניות הציונית ואחר כך המדיניות הישראלית כלפי האוכלוסייה הפלסטינית, באשר היא, לא משנה אם זה הפלסטינים בתוך ישראל היום, הפלסטינים בשטחים, הפלסטינים בירושלים, או מחלות הפליטים, לא חשוב, איפה שהם נמצאים. זה לא לפחד מהמונח תטיר ערכי, טיהור אתני. זה מונח מאוד מאוד חשוב. אלה שמכירים יודעים שאני, היה לי ספר בשם הזה, תטיר על ערכי פלסטין, הטיהור האתני. עכשיו, זה מונח מאוד מדויק, ומאוד מדויק. זה מונח משפטי, זה מונח מוסרי, זה מונח פוליטי. כשקבוצה, יש שתי קבוצות שרואות את עצמם כקבוצות אתניות, וכשקבוצה אחת רוצה להיפטר מהקבוצה השנייה, לרעיון הזה קוראים טיהור אתני. כאשר עושים את תוכנית פראוור בנגב, אין מונח אחר. והייתם צריכים לראות באיזה מהירות בתקשורת המערבית קראו לזה אתני קלנזי, טיהור אתני. לא בארץ כמובן, אולי בעיתון הארץ, לא ראיתי, יכול להיות, אבל לא בכלי התקשורת בישראל. למרות שאני חושב שבעיתון הארץ ראיתי איזה מאמר או שניים שקראו לזה טיהור אתני. מה הרעיון של הטיהור האתני? שאני מפנה אותך, או אני לוקח ממך את האדמה, או שאני לא נותן לך לחיות כמו שצריך על האדמה, רק בגלל סיבה אחת. לא בגלל משהו שאתה עשית, אלא בגלל מי שאתה. בגלל ההוויה שלך. אני אמרתי פה לאיזה חבר קודם, שאפילו במשטרים הערבים הכי נוראים, ויש משטרים ערבים לא נחמדים, זה אנחנו יודעים, אנשים נכנסים לכלא לא בגלל מי שהם, אלא בגלל מה שהם עשו. זה לא מוצדק, אנחנו נגד זה. גם אם אתה אומר שהניזם צריך ליפול, זה לא סיבה להכניס אותך לכלא. אבל מכניסים אותך לכלא לא בגלל מי שאתה, אלא בגלל מה שעשית, בגלל מה שאמרת. פה היחס אליך לא קשור קודם כל למה שאתה עושה, הוא קשור למי שאתה. זה הבסיס האידיאולוגי של טיהור אתני.
של טיהור אתני. עכשיו, זה בוודאי, אני זוכר שאחד הוויכוחים המעניינים שהיו לי מוערכון פלסטינים, עם היסטוריונים פלסטינים, אמרתי להם, אני מאוד מכבד את המונח נקבה. אני מבין מאיפה בא המונח נקבה. אני חושב זה עשה לכם נזק בלתי רגיל. בלתי רגיל בעולם המונח נקבה. בגלל שכשאתה מתרגם אותו לאנגלית, את המונח נקבה, אתה מדבר על אסון, קטסטרופי. עכשיו, לאסון אין מישהו שאחראי. אסון קורה. מישהו, זאת אומרת, יש לך המון סימפתיה למי שנפגע מהאסון. זה נכון, זה כן. אתה אומר, יא אללה, אני מסכנים, יש לה, אלה הם אסון. אבל אין מישהו שאחראי לאסון. תיאור אתני אומר, תיאור אתני מוגדר בחוק הבינלאומי כפשע נגד האנושות. רק עוד מעשה אנושי אחר מוגדר כפשע כנגד האנושות, וזה ג'נוסייד, השמדת עם. זאת אומרת, תיאור אתני יש, זה פשע, זה פשע, יש פושעים, ויש כאלה שנפגעו מהפשע. זה לא אסון. אסון זה אם אתה לא הסתכלת שמאלה וימינה והמסעית דרסה אותך. זה אסון. פשע זה אם אתה עמדת פה והנהג בכוונה דרס אותך. זה פשע, זה לא אסון, זה לא נקבה. אם אני בכוונה דרסתי אותך על המדרכה, אין לך נקבה. אני מוג'רם, אני פושע. וזה לדעתי משהו שחייבים לא לוותר עליו. כי מה שקרה ישראל כשהיא קמה כמדינה, סילקה, אני לא צריך להגיד לכם, אתם מכירים את הפרטים האלה יותר טוב ממני, סילקה חצי מהתושבים שחיו פה בכוח, סילקה אותם בכוח, השמידה חצי מהכפרים, והעולם, בגלל כל מיני סיבות שאין לי זמן להיכנס, כי זה לא הרצאה על 48, תזמין אותי עוד פעם, אתן הרצאה על 48, אז אני לא אכנס לזה, אבל העולם אמר, אחרי השואה, נעזוב, בסדר, הם ידעו שזה פשע, כי היו פה עיתונאים, והיו פה נציגים של האום, הם ידעו, ידעו בדיוק מה קרה פה. הם אמרו, אבל נעזוב אותם בשקט. ואז הישראלים אמרו, תראו, כשאנחנו מגרשים חצי מפלסטין, אף אחד לא אומר כלום. אז בטח אם נגרש פה קצת, ופה קצת, וכל יום קצת, בטח העולם לא יגיד כלום. כי העולם לא מתייחס לזה כתיאור אתני, וזה אחד המאבקים, זה להכניס גם את המונח הזה. הקטע הכי קשה זה לשבת ברמלה, לשבת ברמלה עם אנשי הסולטה ולהגיד להם, אתם לא מבינים שגם הסולטה על פלסטיניה היא חלק מברנמג' על תתיר ערכי. שאוסלו זה הסכם של תתיר ערכי. זה קשה להסביר פה לחברים שלי מהג'בה גם. אחת הסיבות שעזבתי את הג'בה. להבין את העניין הזה. שאוסלו, אני אמרתי את זה אגב מהיום הראשון, כשכולם התלהבו מאוסלו, אני אמרתי להם, זה תתהיר ערכי פי וסאיל בדילה, ב-other means, באמצעים אחרים. אמרו, מה פתאום? זה הסכם היסטורי, ערפאת לוחץ את היד לרבין, זה דמעות, אנשים בכו לי. אמרתי, אל תפקו, כי אתם עוד תפקו על האוסלו הזה, אבל עכשיו אתם בוכים מהסיבות הלא נכונות. אל תתרגשו. זה לא מרגש האירוע הזה, זה עוד טריק ציוני שלצערי הפעם נפלו בטריק הזה גם מנהיגים פלסטינים. עכשיו אני יכול להבין, כשאתה גר בגדה המערבית ואומרים לך, ככה אתה תראה את הגב של החיילים הישראלים, אתה תומך בזה. אבל אני יכול להבין ב-93 שאתה עוד תומך בשתי מדינות. אני יכול להבין שב-93 אתה אומר, אילן טועה, זה לא תתיר ערכי, יש פה בסיס לשתי מדינות, ואנחנו צריכים לתמוך בשתי מדינות, כי ככה נראה את הגב של הצבא הישראלי, לא יהיה יותר אחתילל. יש קשר בין נהיית אל אחתילל וחל על דולתן. ואני אמרתי, תמיד אני אמרתי, אין שום קשר, אין שום קשר, מפני שהרעיון של שתי המדינות נועד להמשיך את האחתילל, לא לסיים אותו, לא לסיים אותו. זה נועד מההתחלה. עכשיו, אני יצא לי להכיר את, בשנים האלה גם את אבו עמר, את יאסר ערפאת, ואני זוכר, אני הבנתי את הראש שלו. הוא חשב, אני לא יודע אם אתם מכירים את הסיפור של טרויה,
קוראים את הסיפור של טרויה, שניסו לכבוש את העיר טרויה ולא הצליחו, אז בנו סוס מעץ גדול, החיילים הסתתרו בתוך הסוס מעץ, וברגע הנכון או הלא נכון יצאו החוצה כדי לכבוש. הוא אמר, אמין איכשהו שאם הוא חוזר לוואטן, הוא יכול מבתוכו איכשהו לעשות את זה. לא היה לזה שום סיכוי מההתחלה, לא משנה. אבל היום, אז הוא, זה 93, זה היסטוריה. זה היסטוריה. היום ב-2014, לא להבין שהחלוקה של הגדה המערבית לאריה, לאזור A, B ו-C, הגטו שיצרו בעזה, לא להבין שזה חלק מאותה תוכנית. ב-48 העולם נתן לתנועה הציונית לגרש כמה פלסטינים שהם רוצים. היום הממשלה הזו לא מטומטמת לגמרי. היא יודעת שהיום אתה לא יכול לחזור על התתיר על ערכי בכזה גודל, כמו שעשית ב-48. אבל אתה כן יכול לקחת חלק מוודי ערה ולהגיד, אני לא רוצה אותו, ואני אספח אותו לאריה B, לא אריה C, לאריה B או אריה A. אתה יכול, אתה מרגיש לפחות שאתה יכול. אתה יכול לקחת את האנשים בגליל ולהגיד, אני לא אתן להם להתרחב. זה תפיסה ציונית, אגב, קלאסית של תתיר ערכי, שהצד השני יכול רק לחיות איפה שהוא גר. הוא לא יכול להתרחב, הוא לא צריך להתרחב. הוא לא מקבל עוד שטח להתרחב, הוא צריך להסתדר עם השטח שיש לו. אתה יכול לגרש את הבדואים בנגב, אבל זה לא 48, אתה לא מגרש בגדול. פעם האחרונה שהמדינה הציונית חשבה על גירוש בסדר גודל של 48 היה 1967. היום אנחנו יודעים את זה, יש לנו את המסמכים מ-1967. מה שהם לא ידעו, הם לא האמינו שיקח להם יומיים לכבוש את הגדה המערבית. בישראל חשבו שזה ייקח לפחות חודש לכבוש את הגדה המערבית, ובחודש הזה אפשר יהיה גם לסלק את התושבים של הגדה המערבית, ואז גם לקבל, שזה תמיד החלום הציוני, לקבל את השטח, אבל בלי הערבים. ופתאום אחרי יומיים כבר כל הגדה הייתה תחת שלטון ישראלי, ואז אם היית עושה תתיר ערכי, זה לא היה תוך כדי מלחמה, זה היה אחרי מלחמה. זה הרבה יותר מסובך. לסלק תוך כדי מלחמה זה יותר קל מאשר לסלק אחרי המלחמה, שאתה כבר חותם על הזה. זה הציל את תושבי הגדה, למרות שאני לא יודע אם הם היו מצליחים לגרש את הפליטים הפלסטינים פעם שנייה ממחנות הפליטים, אני לא יודע מה היה קורה שם. אם כי אתם יודעים ששלושה מחנות פליטים מיריחו סילקו ב-67. את תושבי הרובע, מה שהיה הרובע היהודי המוסלמים ליד הכותל, סילקו. חצי מג'נין, סילקו. כך שעשו. זה לא ש-67 לא כללה מעשים של תתיר ערכי, אבל לא בסדר גודל של 48. עכשיו, המונח האחרון הוא קשור לזה, אבל אני חושב שהוא חשוב ואתם מכירים אותו בוודאי, והוא דווקא הוא המונח היחידי שהצלחנו, אני חושב, זה התחיל בקנדה, הצלחנו להכניס אותו היום למילון, לקמוס, בחוץ לארץ, לא בארץ, בחוץ לארץ שמדברים על ישראל, באופן טבעי, באופן לגמרי טבעי, טבעי, מגיעה המילה אפרטהייד. זה מדהים. הסטודנטים שלי, אין להם בכלל, אני צריך להסביר להם קולוניאליזם, אני צריך להסביר להם אתני קלנזינג, טיהור אתני. ישראל ואפרטהייד כצמד, הם אומרים בסדר, יאללה, אנחנו מבינים, זה ברור, לא מה, זה אנחנו יודעים, תגיד לנו משהו חדש, בשביל מה משלמים לך משכורת, להגיד לנו משהו שאנחנו יודעים, לא צריך, זה אנחנו יודעים, וזה בלי שהם היו פה, זה בלי שהם ביקרו פה, רק מלקרוא בעיתונות שהיא לאו דווקא נגד ישראל, רק מלקרוא, הם אומרים, הבנו, זה הרעיון היהודי, לא, הם רוצים מדינה שיש בה הפרדה בין יהודים וערבים. שאני לא צריך להגיד לכם, אם משתמשים, ובזה אני אחתור לסיכום, כי אני באמת נורא רוצה לשמוע אתכם. אם משתמשים בשלושת המונחים האלה, קולוניאליזם, טיהור אתני ואפרטהייד, כן? או המילה הישראלית לאפרטהייד זה הפרדה, הפרדה. ואומרים, איך אני מתמודד עם זה? איך אני מפסיק את זה? כי זה ברור, יחד עם הכיבוש הצבאי ויחד עם המצור על עזה,
אלה דברים שאם אתה בן אדם שחי בנורווגיה, לא, אלא, אתה לא יהודי או לא כן יהודי, אין לך איזה משהו מיוחד, אתה אומר אני נגד. אם אתה מספר לי שיש מדינה אחת בעולם שיש בה גם אפרטהייד, גם קולוניאליזם וגם טיהור אתני, אני נגד. תגיד לי, אם אתה רוצה, אני אבוא להפגין איתך, אתה רוצה, אני אחרים את התוצרת של המדינה הזו, אני אחרים את האקדמיה של המדינה הזו, אם צריך. תגיד לי, אני רוצה לפעול נגד, כמו שפעלתי נגד מקומות אחרים בעולם שהרגשתי שהם עושים עוול למישהו. אם רוצים להיאבק בעניין הזה, תראו עכשיו איך ההיגיון לא עובד טוב עם שתי המדינות. אתה בא ואומר למישהו, אנחנו רוצים להפסיק את האפרטהייד, אנחנו רוצים להפסיק את הטיהור האתני, אנחנו רוצים להפסיק את הקולוניאליזם, לכן אנחנו מציעים שהאפרטהייד, הקולוניאליזם והטיהור האתני יהיה רק על 80% מפלסטין. זה הרעיון של שתי המדינות. נכון? עכשיו, ב-20% של פלסטין בעצם גם ימשיך טיהור אתני וקולוניאליזם, אבל מה אנחנו... זה מזמן כבר לא 20%, כן, זה ברור, זה כבר מזמן לא 20%, זה 12% אולי מפלסטין. אז ב-12% האלה מפלסטין יהיה טיהור אתני מסוג אחר. אנחנו רוצים שהם יהיו שם, אבל שהם לא יצאו משם, שלא יתרחבו. אף בן אדם נורמלי בעולם, כשאתה מסביר לו את זה, אומר, רגע, אבל זה לא פתרון. אתה בעצם מציע להמשיך את הטיהור האתני, את הקולוניאליזם. ואת האפרטהייד, אם אתה הולך על פתרון של שתי מדינות. ואז כמובן ישראל אומרת, אבל זה גם מה שהרשות הפלסטינית רוצה. מה אתם רוצים? זה לא רעיון שלנו, זה רעיון של פלסטינים. פה יש בעיה, בהחלט, לא ניכנס לבעיה הזו, אבל יש בעיה. אבל להגיד שיש איזה היגיון, אם אתה מקבל את שלושת המונחים שאני מציג, כן? להגיד שזה הגיוני, להגיד שהדרך הכי טובה, תחשבו על זה, ובזה אני אסיים. רצו להפסיק את האפרטהייד בדרום אפריקה. רצו להפסיק את הפתרון של האפרטהייד. תארו לכם שהיו באים ואומרים, אנחנו מפסיקים את הסנקציות לדרום אפריקה. ה-ANC, הגוף שלוחם נגד האפרטהייד, היה אומר, אני מפסיק להילחם באפרטהייד. למה? כי לקחו את דרום אפריקה, וב-20% מדרום אפריקה לא יהיה אפרטהייד. נהדר, ניצחנו. איזה מזל שלחמנו 100 שנה לסיום האפרטהייד. גמרנו, אין לנו שום בעיה עם אפרטהייד ב-80% מדרום אפריקה. אף בן אדם נורמלי לא היה מקבל את העניין הזה. זה היה, כן, זה היה, זה בדיוק האוטונומיה הפלסטינית. זה בוודאי. אין הבדל בין הרעיון הדרום אפריקאי של בנטוסטן לבין הרעיון של אריה A, B ו-C, או אפילו המדינה הפלסטינית באריה A ו-B. אין הבדל. אין הבדל. עכשיו, לי אין פתרונות איך מגיעים לשם. אני לא יודע הכל, ואני לא יודע הרבה. אני לא יודע, אני יודע רק מעט. אין לי רעיון איך אני מגיע מפה למדינה אחת והדמוקרטית שאני רוצה לראות על כל פלסטין. אין לי. אבל אני לא מוכן שמישהו יגיד לי שזה פתרון הגיוני, שזה מתחייב מהמציאות. זה אני לא מוכן. זאת אומרת, תגיד לי, אין לך כוח, יש יותר מדי אנשים שמעדיפים פתרון של שתי מדינות, הכל אני מקבל, אני קטן, אין לי כוח. אבל אל תגידו לי, אל תגידו לי שזה הגיוני. אל תגידו לי שזה צודק. זה הכי מרגיז אותי. אני חל עדל. שפלסטיני אומר לי, דאולתן לי שעבן חל עדל, אני משתגע. אני מחפש את הבית משוגעים, לפחות להיות שם יום אחד כדי להירגע. איך אתה יכול להגיד, תגיד אין לי ברירה, בסדר. בסדר, תגיד אין לי ברירה, אני חלש. אל תגיד לי שזה צודק, על מה זה צודק? על מה זה מתבסס הצדק? איזה צדק? אל תגיד לי, או שתגיד לי זה פתרון הגיוני. מה הגיוני בזה? זה רק אמצעי של החזק לשלוט בחלש, ויכול להיות, יכול, אני לא מתווכח, אני לא גר ברמלה, אני לא גר ברמלה. יכול להיות שאם הייתי גר ברמלה, הייתי אומר, אני מעדיף את זה על המצב הקיים. אני אגב לא בטוח. אפשרי. אז מה? פתרון אפשרי, אתה יודע, זה מזכיר לי את הבדיחה היהודית, שכל פעם שנאבד לך המפתח, יש לך שתי אופציות. או לחפש איפה שהמפתח הלך לאיבוד, או איפה שיש אור. אתה יכול לחפש איפה שיש אור, אבל שמה לא איבדת את המפתח.
לא איבדת את המפתח. שתי מדינות לדעתי זה האור. זה לא אבל איפה שאיבדנו את המפתח. העניין של האפשרות, אני אומר, זה מאוד מאוד חשוב. גם כדי שיהיה דיון אמיתי, ואני חושב שצריך להיות דיון עם, על שתי מדינות, על מדינה, צריך להיות דיון, זה בטוח, זה, אף אחד לא מחזיק את האמת האחת והיחידה. זה בטוח, צריכים דיון פתוח וזה. אבל לפחות שלא יבוא מישהו ויגיד לנו, ישתמש במונחים של היגיון, של צדק, של ריאל פוליטיק, כן, תגיד, זה מאזן הכוחות, זה הכי טוב שאני יכול להוציא, בגלל שזה מיזן על קוואט. אוקיי, בסדר, אז אני אתפקח איתך על מיזן על קוואט. בסדר גמור. אבל אתם צריכים להבין שבחוץ לארץ וגם בארץ, לא משתמשים בזה, משתמשים במונחים שהם לא, אסור להשתמש בהם לדעתי. זה לא צודק, זה לא הגיוני, זה לא נכון. אולי זה אפשרי באמת. אבל אפשרי זה לא מספיק טוב, אנחנו יודעים. אז אני אעצור פה, ואני אשמח מאוד, הערות יכולים להיות יותר נוח בערבית, זה בסדר, אני מבין טוב ערבית, אני חושב, נראה. אם לא, אני לא אתבייש לבקש תרגום אם אני לא אבין. בבקשה. מכיר חברים יהודים, באמת שמחבבים אותי ואני מחבב אותם. היהודי הכי שמאלני שאני אוהב והוא אוהב אותי, יגיד לי דבר כזה, שאני לא הולך כאן לפרק את המדינה. תשמע, זה מה שיש, אתם צריכים למצוא פתרון, ולמשל, אני אדגים לך דוגמה שאתה מכיר טוב מאוניברסיטת תל אביב, אולי חלק מהאנשים כאן מכיר וחלק לא. אז המנחה שלי היה שם שלמה זנד, ואתה יודע, שלמה זנד הכי שמאלן בישראל, ואמר לי במילים ברורות, שתשמע, אני תרד מהפתרון הזה של חזרת בליטים, ותהיה מציאותי. בבקשה. תראה, כולם הבינו את השאלה? אני אחזור על זה. אני אחזור על השאלה. השאלה הייתה שאפילו האנשים שהכי מזוהים עם השמאל בישראל, והחבר נתן דוגמה של מרצה בתל אביב בשם שלמה זנד, שידועים בעמדות השמאליות, שמאלניות, שמאליות, אני יודע איך לקרוא לזה, לא יסכימו לכזה פתרון, אפילו לא יסכימו לזכות השיבה של הפליטים. אני אומר שזה באמת הרגע ההיסטורי שבו אנחנו נמצאים. זה הרגע ההיסטורי שבו אנחנו נמצאים, זה נוקטה תאריכיה. אנחנו לא יכולים יותר לדבר עם אנשים שממשיכים לא להבין את המציאות כמו שהיא, או כי הם לא רוצים להבין אותה, או כי הם לא יכולים להבין אותה. זאת אומרת, אני חושב שכשאתה אומר על מישהו, הוא הכי שמאלני בישראל, אנחנו צריכים לשנות גם את השפה שלנו ולהגדיר את זה. בעיניי, מישהו שאומר אני ציוני ואני שמאלני, אין כזה דבר. אין כזה דבר. יש כזה דבר בשפה, אבל אין כזה דבר. זה כמו מדינה יהודית דמוקרטית. אין כזה דבר. אין מה לעשות. זה כמו טוהר הנשק. אין טוהר. הנשק הוא לא טהור. לא יעזור. זאת אומרת, הרבה זמן אנשים כמו שלמה, שהוא באמת איש טוב, תשאל אותו מה קורה לו באירופה עכשיו. מה קורה לו שהוא מדבר באירופה? הוא לא שם לב כמה השתנה תראיור על ג'או. הוא בא, הוא מדבר, ואנשים אומרים לו, it's not good enough. לא, אנחנו לא מקבלים את זה שאתה יכול להגיד, אני בעד שלום, אבל נגד זכות השיבה. אני בעד שלום, אבל רק מדינה פלסטינית קטנה בגדה ובאז. לכן, אני אומר, זה בהחלט המשימה. אתה אומר בצדק, איך תשכנע פה את הציבור היהודי? אבל אתה יודע, אני אגיד לך על זה שני דברים. אחד, האפרטהייד בדרום אפריקה נפל, כש-98% מהלבנים עדיין האמינו שאפרטהייד זה דבר טוב. המצב פה לא ישתנה כי כל היהודים ישנו את הדעה שלהם. לא. לא. סליחה? בסדר. אוקיי, תשמע, אנחנו לא מאמינים שאנחנו נשנה פה את המצב רק בזה שאנחנו נזמין את האנשים שגרים פה לכוס קפה ונגיד להם, חבר'ה, מה דעתכם? אתם שדדתם אדמות, אתם מוכנים להחזיר? מה אכפת לכם? קחו עוד חתיכת עוגה. תשמעו, זרקתם 5 מיליון איש שרוצים לחזור, תנו להם לחזור. קחו עוד חתיכת עוגה, מה אכפת לכם? מה, אנחנו נאיבים? בטח שזה לא יעבוד. בטח שזה לא יעבוד.
מישהו צריך לשלם פה מחיר כדי לשנות את הדעה שלו. אתה חושב שבדרום אפריקה אנשים, בדרום אפריקה, היו גם כן ליברלים ציונים, ליברלים של אפרטהייד. היו ליברלים של אפרטהייד, אמרו, תשמעו, קצת נשנה, לא הכל נשנה. ומנדלה אמר להם, לא, אדם אחד, כל אחד. אני לא עוזב את הכלא ברובין איילנד, איפה שהוא יקלו, אני לא עוזב עד שאתם לא חותמים על מסמך שאומר, אדם אחד, כל אחד. הם ניסו הכל, תקראו את ההיסטוריה, זה מאוד מעניין. הם אמרו לו, אולי יהיה לכם נציגות של 20% בפרלמנט, או נרחיב לכם קצת את השטחים. והוא אמר לה, אני לא מקשיב לכם בכלל. אני פה, אתם יודעים איפה אני לא יכול לצאת, אני בבית הסוהר. תחזרו אליי כשאתם מוכנים לאדם אחד, כל אחד. עכשיו, מה קרה בינתיים? התחיל חרם על דרום אפריקה. התחילו סנקציות על דרום אפריקה. אנשים, חוץ ממדינת ישראל, אף אחד לא שכר עם דרום אפריקה. האנשים לא רצו לשמוע זמרים מדרום אפריקה. לא רצו לקבל קבוצות ספורט מדרום אפריקה. הם לא שינו את הדעה שלהם כי יום אחד מישהו אמר להם, יש פה איזה מרצה טוב, אילן פפו, יסביר לכם למה זה לא בסדר. לא, בוודאי שלא, אני לא נאיבי. הישראל, מצד שני, אני חושב שאנחנו מדברים על אליטות. אני לא בטוח שבשיחה, ואני מרגיש את זה, יואב יודע יותר טוב ממני, הוא יותר מתקשר פה לפעולה מלמטה של בעד המדינה אחת, בשיחות עם שכנים שלי, בשיחות עם, לא אנשים שיש להם כבר עמדות ציבוריות ידועות, שהם לא יכולים בקלות להתנער מהם, אבל בשיחות עם אנשים נורמליים, זה לא דבר שמבהיל אותם כל כך, בניגוד למה שאתם חושבים. זה לא מבהיל אותם, זה לא נראה להם לגמרי לא סביר. זה נכון שאתה, אם אתה רק מדבר איתם 5 דקות, וכל שאר הימים הם שומעים רדיו מישראל, רואים טלוויזיה, קוראים עיתונים בישראל, אז בוודאי, אז אתה אמור, המשוגע הזה היה פה שלשום. אבל אם אתה כל הזמן משוחח עם אנשים על זה, לא בטוח. לא בטוח שכולם ירגישו כמו שלמה זנט. אני אתן לך דוגמה, אני עשיתי בבית כזה ג'מיעת בית, באוניברסיטה בבית. זה הרעיון של אשתי זה היה, כי אני עברתי לטבעון, והיה מאמר בעיתון המקומי בטבעון, אל תשאלו מה קרה, אילן פפה עבר לגור בטבעון, תסגרו את הדלתות, אל תתנו לבנות שלכם לצאת, השטן הגיע לעיר. ואני אמרתי, יאללה, אני אכתוב איזה מקל כזה חזק נגד זה. אשתי אמרה לי, לא, אתה תכתוב מקל. בואו נשים מודעה קטנה, שמי שרוצה לשמוע אותך, יבוא הביתה. נזמין אותו כל יום רביעי אלינו לבית, מפתוח, שישמע, שישמעו בעצמם. באו 50 אנשים בפגישה הראשונה. ואז התחלנו לפתח את העניין הזה. ואחד הנושאים שעלו זה היה חק אל עודה. ואני אמרתי, הם צריכים לפגוש מישהו שהוא לאג'י. שרוצה לחזור באמת. יש לי חבר טוב, מחמוד איסה, שהוא מלוביה. במקור הוא חי בדנמרק. הוא היה אצלי, הוא בא אליי, פעם בשנה הוא בא. הוא ישן אצלי בבית שבוע, אמרתי, בוא תדבר עם האנשים האלה. ומחמוד דיבר איתם. והשאלה הראשונה, זה טבעון, אני לא יודע אם אתם יודעים, זה עורכי דין, רופאים, זה כזה מעמד בינוני, מבוסס יהודי, כן? השאלה הראשונה שאמרו לו, מה שאתה רוצה זה לחזור ולקחת לנו את הבית. לשבת במקומנו. הוא אמר להם, מה פתאום? זה החלום שלי, אתם חושבים? אתם חושבים שאני יושב בקופנהגן, ואני חושב איך לבוא ולסלק אתכם? אני חושב, איזה יופי, אני אבוא, אתם תהיו פה, אני אהיה פה, ואני אהיה פה ביחד. הדברים האלה, הם האמינו לו, כי זה נאמר מהלב. הם היו המומים. הם באמת, הם פיתחו את הרעיון, כשהתקשורת הישראלית פיתחה להם, שזכות השיבה, הרעיון הוא סוף הקיום היהודי או משהו כזה. אז אסור לנו להשתמש במילים האלה. פסוד אסור לנו, זה מאבק ארוך. זה מאבק ארוך. יאללה, בוא נשמע עוד. שאלה שאני שואל, אני, א', ההצעה מאוד מאלפת ומרגשת. למרות שאתה צעיר ממנו ב4-5 שנים, אז לימדים המון המון ממך, ונשארנו יותר תוהים מאשר קודם. אתה מדבר על שתי מדינות לשתי עמים, שזה כבר לא אקטואלי, בגלל הסיבות שספרת, שאתה ב-10%, מדינה מקורקעת, מקוטעת, לא, ללא... מה ניסו אותה?
ללא קומוניקציה בין מקום למקום. מאידך, אתה מדבר על המדינה האחד, ואני וכל גילי וכל מי שמבוגר ממני למדו היטב מה זה ציונות, ואותה תקופה שציונות נחשבה לכל העמים וביאום נחשבה לאחד מסוגי הגזענות הנוראים. אבל שניצח הגדול והחזק ולצד ישראל, אנחנו לא נספור את הסיבות איך פתאום הפכה להיות תנועת החירות לעם היהודי. כפי שאתה אומר על איזשהו אריה שבא לטרוף מישהו, לא, זה חתולצ'יק, זה הפך לחתול הנחמד הזה שכל אחד רוצה להתייחס אליו, לא, לא, זה... השאלה, אם באמת לא מדאיג אותי ולא מפחיד אותי להיכנס לאפרטהייד שני לעוד 100 שנים, בכדי שהעם המסכן הזה, ששנים על גבי שנים, לא רק, לא, התיהור האתני הרי לא רק במיגרציה של אנשים, גם בעברית, עבודה עברית, ואדמה עברית, ושפה עברית, ולצבוע בשחור איפה שכתוב ערבית, ולהסתכל עליך בדעה קודם, בדעה קדומה שאתה ערבי, אתה בטח נחות הרבה יותר. אני לא רוצה, אסור להשתמש בביטויים, מי היה לו אותם רכישויות, אותם תחושות, להסתכל על העמים אחרים שהם יותר נחותים. כי אנחנו בושה, אנחנו התביישנו בגלל העם היהודי איך התעשו אליהם. אני תמיד מתפלא, גילי וכל מעליי מתפלאים איך העם הזה עד עכשיו, עברו 65 שנים מאז קום המדינה, ועדיין במקום לפקוח עיניים, לגלות שהם מחליקים לגיהנום והופכים לאפרטהייד אמיתי, הם הופכים להיות עוד יותר אפרטהייד, עוד יותר ימין, עוד יותר גזענות, עוד יותר סממנים שמעידים על טיהור אתני בפועל גם לערבי ארץ ישראל. ופה ושם אנחנו שומעים הודעות, אמנם קצת לגישוש, אמנם אני לא יודע עד כמה זה רציני, אבל עצם הגישוש הוא, יש חלק ממנו אמיתי. השאלה, אם אתה לא דואג לארץ, לכל שני העמים, שהציונות היא הדומיננטית וימשך הטיהור האתני ויהיה להם עוד כיבוש נוסף, אתה נותן להם עוד חלק בכדי להתבשר ולהתרחב ולמצוא אלף סיבה וסיבה בכדי לטהר ולגזול ולדחוק את השאר. ודאי שאני דואג. אחד הסיבות שאני עומד פה היא כי אני דואג. אני, אחד הסיבות שאני מדבר לאנשים בחוץ לארץ, כי אני דואג. ואחד הסיבות שאנשים שאני הכי חושב שצריך לעמוד מולם, זה לא רק הנציגים של הימין בארץ, זה גם הנציגים של השמאל הציוני בארץ, כי הם נותנים לך תחושה כאילו אין ממה לדאוג. בדיוק בגלל זה, אני בהחלט דואג. אני גם חושב דווקא בגלל שהמעמד של ישראל הבינלאומי מתערער, והוא מאוד מתערער, זה אין ספק, מאוד מתערער, אני חושש שהתגובות, ככה זה קרה בדרום אפריקה לפני נפילת האפרטהייד, הממשלה תהיה עוד יותר קנאית בפעולות שלה, יותר קיצונית בפעולות שלה, דווקא בגלל שהם הם, הם לא מסוגלים לעצור את מה שהממשלה הישראלית קוראת לו הדה-לגיטימציה. כן, הדה-לגיטימציה. ישראל משקיעה היום בארצות הברית, שהיית חושב שארצות הברית, זה... מה הם צריכים להשקיע כסף שם כדי שיתמכו בישראל? ישראל משקיעה בארצות הברית לבד 60 מיליון דולר כל שנה, 60 מיליון דולר כדי לשווק את ישראל, כדי לשנות את דעת הקהל בארצות הברית על ישראל. זה פשוט מדהים.
אגב, כל הכסף הזה בא מאמריקה, לא חשוב. זה סיפור בפני עצמו. זה בומר. איפא"ק אוסף את הכסף, ואז הם משתמשים בכסף ומשלמים בחזרה לאיזה סוכן לדימוי ציבורי בארצות הברית שיעזור למכור את אמריקה. עשו סקר בארצות הברית. בקרב היהודים, רק 43% מאמינים היום, אפילו פחות כבר, שלישראל יש יותר זכויות פה, ליהודים יש יותר זכויות פה מאשר לפלסטינים. אצל הנוצרים האדוקים, הציונים, זה 82%. אבל הם מאבדים אפילו את הציבור היהודי. לכן, מה אני מנסה לבוא ולהגיד? יש המאבקים להפסיק את התיאור האתני, להפסיק את האפרטייד, להפסיק את הקולוניאליזם, מתנהלים בכל מיני מקומות. הם מתנהלים על דעת הקהל העולמית. הם מתנהלים בתוכו. הם מתנהלים מבחוץ, על התנועה הלאומית הפלסטינית. כמובן, המאבקים הם בכל מיני מקומות. אני רק טוען שאני באתי להגיד משהו קטן, לא משהו גדול היום בערב, משהו קטן. שהמאבק הזה גם ככה הוא קשה מאוד. שמי שעומד מול המאבק הזה זה כוח רציני מאוד, לא צריך להגיד לכם. זה כוח מאוד רציני. אבל אם אנחנו לא משתמשים בשפה הנכונה, אנחנו עוד יותר מחלישים את עצמנו. אני לא אמרתי שבגלל שאני משתמש בשפה הנכונה, אני רואה את הדברים יותר טוב. להפך, אני חושב שכשאתה קורא למדיניות של יהוד הגליל, תתהיר ערכי, אתה מצב רוח רע, אתה לא מצב רוח טוב בגלל זה. זה לא הופך אותי לשמח. אבל אני חושב שאני קורא למדיניות הזו בשם הנכון. וכשאני קורא לאוסלו, בעיקר לאוסלו בי, לאריה A, B ו-C, עוד תוכנית של דיור אתני, אני לא מרגיש עם זה טוב, אבל לפחות אני יודע שאני לא שם לי משקפיים שחורים, ואני לא רואה את המציאות. ואני טוען שלא, לא, זה הסכם שלום, וזה בדרך לפיוס. עכשיו, איך בדיוק להיאבק בזה? כמובן, לכולנו יש רעיונות, אני בטוח. ואנחנו כולנו היינו מעורבים בניסיונות טובים יותר וניסיונות טובים פחות בשביל לשנות את המציאות. ויש עוד המון בעיות שלא נדבר עליהן פה היום בערב, של הפיצול בתנועה הלאומית הפלסטינית, של מאבקים שלא היו מוצלחים, שהשתמשו בשיטות לא נכונות. בוודאי, זה הכל חלק מאותה היסטוריה. אבל אנחנו צריכים להסתכל קדימה, מה אנחנו עושים ממחר בשביל לשנות. אז יש עוד המון משימות שאנחנו לא מדברים עליהן היום, בוודאי, אני פה לא בא כיועץ, אני לא מוסתשר לחרקה לוותניה. אני רק אומר שבמקום שממנו אני בא, שזה עכשיו המאבק בחוץ, יש שינוי של עמדה ויש שינוי של שפה. יש לי הרגשה שצריך לנסות, ואני מסכים, פה זה יהיה הרבה יותר קשה, אבל צריך לנסות לשנות את השפה גם מבפנים. אני באתי לדבר איתכם, כי אני גם חושב שהשפה של הפלסטינים בישראל היא לא נכונה. אני בהחלט, אין לי... שמע, אני מזמן כבר לא מפחד להגיד לאף אחד בפנים מה שאני חושב עליו. בין שהוא פלסטיני ובין שהוא יהודי. לי היה ויכוחים עם הסטודנטים שלי באוניברסיטת חיפה, כשהם ציטטו לי ממה שהמורה אמר להם, שההורים שלהם או הסבים שלהם עזבו את חיפה מרצון. כן, אני לא חושב שהפלסטינים בישראל הם לא קבוצה שצריכה לעבוד על עצמה. אני יכול עד מחר בבוקר לנתח למה. למה יש לאנשים את העמדות שיש להם. אבל אני לא בעסק הזה. אני בעסק של... אני היום, היום זה 2014, אני מרגיש בכלל אזרח העולם שנולד פה. אני רוצה לדבר עם אנשים לשנות. לשנות. ואני חושב שכולנו צריכים לשנות את השפה, את הזה, בלי להיות נאיבים, כמו שנאמר פה, לדעת. אוקיי, מסכים. בבקשה. שני דברים. אני חושב מבחינת תוכן ההרצאה, הדברים והשפה שאתה מציע שנדבר בהם, באמת אני הייתי מציע גם להנהגה הפלסטינית, בין זה מפלגות או זה לחשיפת השקרים של הציונות בכל הרבדים, וגם כאקט פוליטי, איך להתנהג, איך להציג את עצמם, לא שעושים לנו טובה שמשחררים שלושה אסירים, וזה כאילו עשו, אנחנו צריכים להגיד תודה ל...
לישראל. בצד שני, אני רואה בסכנה גדולה שהעם הפלסטיני עכשיו יקבל דעה בשלב הזה, לפחות את כפרוגרמה פוליטית, את המדינה אחת. כי מה נשמע למישהו מבחוץ? אז טוב, שימשיך, מה הבעיה עם התנחלויות? כאילו, למישהו ששומע את ההצעה הזאת פרקטית, אז מה יש לכם? אולי יגידו, טוב, בוא נדבר על זה. בינתיים יש ישראל חזקה, ישראל יש לה את כל הכוחות בשטח, אז אם ההנהגה הפלסטינית תסכים לזה, אז למה היא נגד התנחלויות? בפועל, בוא נדבר על חזרת הפליטים, בוא נדבר על מדינה אחת, בפועל אנחנו ממשיכים התנחלויות, וזה משהו מאוד מסוכן בשלב הזה להציע בו שהנהגה פלסטינית או מפלגות פוליטיות יאמצו את זה כפרוגרמה פוליטית, שפשוט בפועל התנחלויות, אנחנו יודעים שהן מגבירות את האפרטהייד אפילו ביום יום לאזרח הפלסטיני, גונבות אדמות, מפריעות לתנועה של הפלסטינים, וזה יהיה אסון שאי אפשר אחר כך לתקן אותו, למרות שעדיין ההתנחלויות לצערי ממשיכות, אבל הם יקבלו עוד תאוצה ואין לך טיעון, כי אתה מציג לכאורה מדינה אחת, אז מה הבעיה? שכולם יתנחלו איפה שהם רוצים, ובינתיים מי שבונה היחיד זה ישראל והתנועה הציונית, וזה רק יחמיר את המצב בעיקר בשטחים הכבושים. אתה דיברת בשפה של אתמול. כשאתה אומר מה שאתה אומר, זה בשבילי השפה של אתמול. אני מדבר על שפה של מחר. בשפה של אתמול אתה יכול להגיד באמת, אם אתה תומך במדינה אחת ולא בשתי מדינות, זמן שאתה נותן לגיטימציה אני יודע איך קוראים להם, תפוח, תפוז, כל ההתנחלויות האלה. לא, רגע, לא, אני מבין, לא, אני אומר, זה לא מספיק, אין לי זמן כדי לתת את כל השפה, אני נתתי רק שלושה מונחים. תחשוב על הצד הנגדי של השפה שדיברתי איתה, זאת אומרת, אני רוצה להפסיק את האפרטהייד, אני רוצה להפסיק את התיאור האתני, ואני רוצה להפסיק את הקולוניאליזם. אז מה אני עושה כדי שהחברה תהיה יותר צודקת? מה אני עושה עם כל האדמות ששדדו, ומה אני עושה עם כל האנשים שגירשו? אם אתה תשים על מעמד דומה מבחינת הדיון, לא מבחינת הפתרון, כי זה לא פשוט, את הרעיון שמי שגורש יש לו זכות לשוב, ומי ששדדו לו את האדמות יש לו זכות לקבל בחזרה את האדמות, אז אתה לא נופל בפח של אני מאשרת את התנחלויות במדינה אחת. לא. תשמע, אחד הדברים, אתם אמרתם את זה בעצמכם, אחד הדברים שיהיה לנו, אין ספק שהם הכי קשים, אבל בלי זה לא יהיה פה עתיד אחר. זה לבוא ולהגיד לציבור היהודי, אתם חיים כמו שאתם חיים, אתם נמצאים במקום שבו אתם נמצאים כי אתם שודדים, אתם גנבים ואתם מסלקים אנשים. אתם רוצים שהעולם יגיד שאתם חברה צודקת? אתם רוצים להגיד שהעולם יגיד אתם שייכים לחברה המתקדמת? אז קודם כל תפסיקו לשדוד, תפסיקו לסלק, תפסיקו לגרש. אבל זה לא מספיק. בואו נחלק מחדש את המשאבים. אתה באמת חושב שאפשר להקים, זה הוויכוח שיש לי עם אורי אבנרי, היה לי ויכוח פומבי איתו. שאורי אבנרי אמר לי, המדינה אחת, הפלסטינים יהיו, איך הוא קרא לזה? שואבי מים וחוטבי עצים. חוטבי עצים. אמרתי לו, בטח, אם ציונים יקימו את המדינה אחת, אין ספק. אבל אני מדבר על מדינה אחת שאומרת, אתה חביבי, אתה לא, אין כזה, תחשבו על, תחשוב על המישור האישי. אדם מבצע פשע. במשך 100 שנה, ועכשיו הוא רוצה לחיות בסדר עם הקורבן של הפשע, אבל הוא אומר, אין מחיר, כל מה שאני צריך להגיד זה בסדר. מעכשיו אני מפסיק, אני מפסיק לאנוס, אני מפסיק לשדוד, אני מפסיק לגנוב, okay, רק שני אחד, ואני רוצה לחיות ביחד. זהו, כל מה שאתה דורש ממני זה להפסיק להתנחל, אז אני לא אקים אף התנחלות חדשה, כן? אני לא אקים אף התנחלות חדשה, אני לא אכבוש יותר שום שטח, ונכון, אנחנו בסדר עכשיו. לא, אנחנו לא בסדר. אנחנו לא בסדר. את התקציב המשותף צריך לחלק מחדש. את הבעלות על האדמה צריך לחלק מחדש. אתה שואל אם זה אוטופי? בוודאי שזה אוטופי. בוודאי שזה אוטופי. אתה חושב שהמשוגע הזה שישב בווינה ואמר פלסטיני שלי, הוא לא היה אוטופי? מה שלא תחשוב.
לא היה אוטופי. זאת אומרת, אם אתה אומר, ברגע שאתה מציב בפניי רף גבוה של חיים יותר טובים, יותר שוויוניים, אני לא איתך, כי זה היה מזן על כוחת הוא כזה שאין לי סיכוי. בסדר, אם אין לך סיכוי, אז בבקשה, נמשיך כולנו, זה בסדר, אין בעיה עם זה. אני איכשהו לי שני בנים, לא מוכן להגיד להם, לא מוכן להגיד להם, כשהם צעירים, שהמציאות כמו שהיא זה מה שיש. לא מוכן להגיד להם את זה. אני מוכן להתווכח איתם על איך משנים את המציאות. אני לא מוכן שהם יגורו ב... עכשיו, לי יותר קל. אני בא ממקום של נוחות. אני בצד של האפרטייט. אבל זה לא משנה. זה גם להם יהיה מאוד לא נוח. הרבה יותר נוח להיות בצד של האפרטייט ולהגיד, זה בכלל לא אפרטייט, זה מדינה דמוקרטית היחידה במזרח התיכון, אנחנו בסדר גמור, כולם לא בסדר. הרבה יותר נוח לחיות ככה. אני אומר להם, לא, יהיה לכם חרה של חיים עכשיו. בגלל שנולדתם אלי. לא יהיה לכם חיים טובים. אתם חלק מעם כובש, אתם חלק ממדינה פושעת, אתם צריכים לעשות הכל, זה המשימה שלכם בחיים. לשנות את המציאות. זה לא מסר טוב מבחינתם. זה לא נוח. הרבה יותר כיף להיות עם החבר'ה בכיתה י' ולהגיד, הולכים לצבא בגיל 18, אנחנו בסדר. פתאום הם אומרים, לא, זה לא בסדר. אני לא יכול להיות בצבא שכובש. ואז החברים אומרים, אה, זה ילד מוזר אתה. איך אתה חושב בכלל ככה? אין מה לעשות, זה לא... עכשיו, השאלה הגדולה היא לדעתי, עד כמה אנחנו מסוגלים להבין את החלק שלנו בהיסטוריה בפעולות קטנות, לא בפעולות גדולות. האם אנחנו יכולים לשנות את המציאות לפעמים לאט לאט, אחר כך כוחות הרבה יותר גדולים מאיתנו משנים אותה. אני אתן לכם דוגמה מדרום אפריקה. כל עוד הייתה ברית המועצות, זאת אומרת רוסיה הסובייטית, לא היה סיכוי שארצות הברית תטיל סנקציות על דרום אפריקה. וכל עוד ארצות הברית לא הטילה סנקציות על דרום אפריקה, לא היה סיכוי לסנקציות להכריע את משטר האפרטהייד בדרום אפריקה. אתם יודעים מתי ארצות הברית החליטה להטיל פעם ראשונה סנקציות על דרום אפריקה? כשברית המועצות נפלה. כי התירוץ של תמיד אנחנו לא יכולים לפגוע בדרום אפריקה, כי היא הבת ברית החשובה שלנו במאבק נגד הסובייטים. תגיד להם, כבר לא היו סובייטים. לא היו סובייטים, ואי אפשר היה להשתמש בתירוץ הזה. בוודאי שזה אנלוגיה נכונה לגבי ישראל. בוודאי שזה אנלוגיה נכונה. אנחנו לא יכולים לדעת בדיוק מתי זה יקרה, אנחנו לא יודעים אפילו איך זה יקרה. האם זה משבר כלכלי בארצות הברית? האם זה פתאום איזה, אפילו ימני אחד בארצות הברית שיגיד, אני רוצה שארצות הברית בכלל לא תתעסק עם העולם. רק תתעסק עם עצמה. לרפובליקנים היה מועמד כזה, רון פול. היה להם מועמד כזה, שאמר, אם אני אהיה נשיא, אני ימני. בתור ימני, אני לא רוצה בכלל לשמוע על ישראל. מה פתאום שמשלם המיסים בארצות הברית, הוא אמר, יתעסק עם ארצות, עם ישראל. לא מעניין אותי המקום הזה בכלל. והוא מהימין היה, לא מהשמאל. אנחנו לא יודעים איך זה יבוא. אנחנו אבל צריכים לפעול עד כמה שאנחנו יכולים. כמובן שהכוחות הגדולים ההיסטוריים זה לא אנחנו. זה לא אנחנו. צריך להיות מוכנים לרגע הזה. אני חושב שמה שהיה בדרום אפריקה, שאנשים היו מוכנים לרגע הזה. כן? אני תמיד נזכר בחבר שלי, המנוח, מקסים גילן, שהיה פעיל אנטי-ציוני, היה משורר, מקסים גילן. והוא פעם מוציא כתב עת שקראו לו מטען. ואני כתבתי בו, והוא כתב בו, אני חושב שזהו זה. והיה לנו קורא אחד. אשתי. זהו. ומקסים לא היה לו כסף. מקסים בקושי חי, באמת, בתל אביב, לא היה לו כסף. והוא דאג שהעיתון יצא בנייר הכי טוב שיש. אמרת לו, מקסים, בחייך, אני, אתה ורויטל קוראים את זה. לא חבל על הכסף שאתה מוציא, אתה בקושי אוכל. אז הוא אמר, אתה לא מבין, אילן. המדינה הציונית יום אחד תתמוטט. והיא תתמוטט, יהיה הכל חורבות. ואז אנשים יחפשו רעיונות. המקום היחידי שימצאו אותו זה איפה שיש נייר טוב,
הוא יחזיק מעמד, שהכל יהיה הרוס, הנייר שלנו יחזיק מעמד, כל העיתונים האחרים ילכו יחד עם המדינה, והעיתון שלנו יישאר, ואז לאנשים יהיה רעיון טוב. יש בזה משהו בעניין הזה, בוודאי שאנחנו אוטופיים במובן הזה. אתה רואה את דעת הקהל הישראלית, היהודית, אתה אומר, אתה משוגע, מה אתה תגיד להם מדינה אחת, שתי מדינות הם לא מוכנים. תגיד להם, לא אפרטהייד, הם רוצים אפרטהייד עוד יותר גדול, איך שהם מצביעים, זה נכון. אבל הם לא לבד בעולם הזה. הם הראשונים שיגידו לכם, אנחנו לא לבד. אנחנו לא לבד. אז אם הם לא לבד, הזירה היא לא רק פה. הזירה היא גם פה, לבנות מלמטה את המדינה המשותפת, אבל גם מבחוץ. להגיד להם, אתם לא יכולים להסתובב בעולם, כאילו שאנשים לא יודעים. אתם יודעים מה מדהים אותי? שהסטודנטים שלי באנגליה יודעים על מה שקורה בגדה המערבית יותר מרוב האנשים שיושבים פה. הם יודעים יום על כל פעולה פושעת ישראלית, הם יודעים. כי יש היום אינטרנט ויש יוטיוב, הם יודעים. אני בא לסטודנטים ישראלים, לא משנה אם ערבים או יהודים, הם לא יודעים. רובם לא יודעים מה קורה. אני לא יודע אם אתם יודעים שכל לילה בחברון, כל לילה בחברון, שלוש פעמים בלילה, יחידה צבאית ישראלית נכנסת בלי לחשוב מראש, בלי תכנון, לאיזה בית שהיא רוצה, והפקודה שלהם לשמור על המתח של התושבים בחברון, שלא יחשבו שהצבא לא נמצא. זה המוזר שהמשטרה הפלסטינית לא נמצאת פה. לא, המשטרה הפלסטינית לא נמצאת שם. המשטרה הפלסטינית נמצאת במקום אחר. כן, בסדר. אז אני אומר, התלמיד שלי באנגליה, התלמיד שלי באנגליה יודע מה עובר בלילה, כל לילה, על התושבים של חליל. הסטודנט הפלסטיני שלי באוניברסיטת חיפה לא ידע את זה. לא לדבר על סטודנט היהודי, שבוודאי לא רצה אפילו לדעת את זה. זה מה שאני מתכוון. אז בואו נתחיל עם ידיעה, בואו נתחיל עם שפה. אוטופי, אוטופי, אבל בואו נתחיל. נתחיל עם משהו. תפדל. ولو انه نيلسون مانديلا وافق كيف انت اسا والاكثريتنا موافقين على الدولتين او غير هيك كان صار لنا نفس الشيء هو ما وقع بالفخ احنا عم نقع بالفخ الحال اللي مش لسه بنطلع عليه هو اللي لقدام وكلنا عم نطلع هسه لقدام فيش غير حل واحد كلنا عارفينه من البحر للنهر دوله واحده اذا كنا فلسطينيين عرب او فلسطينيين يهود مش مهم شو المشكله مش مشكلة فلسطيني وحدي فإذا تطلعش إحنا شو إسا موجودين فيه طلع لقدام فلو ننسى المالدينة طلع كيف هو كان فيه ما وصل اللي فيه فمش هنك يعني كلاماتك فيه تناقض أنتو هذا فلسطيني دولة واحدة وبس أنا أكيد هذا مشو ما היה לי דיון בטלוויזיה הבריטית, הדובר הישראלי אמר, אם לפלסטינים היה נלסון מנדלה, אז היה שלום. אז אמרתי לו, אתה רוצה נלסון מנדלה? אמר לי, למה הבעיה? אם היה פלסטיני נלסון מנדלה, הוא היה אומר לך, בסדר גמור, בכל פלסטין, כל אחד, אדם אחד. זה מה שאתם רוצים בישראל? אמרתי, נהדר. אתם רוצים נלסון מנדלה, זאת אומרת, אתם רוצים מנהיג פלסטיני, שיבוא ויגיד, אנחנו רוצים דמוקרטיה בכל פלסטין. אמרתי, אני מחר תומך בזה, זה המנדלה שאתה רוצה. זה העניין של כל ההשוואה הזו. היא כל כך חשובה, שאנחנו לא יכולים לשנות בכוח את הפיצול שעשו בפלסטין, גם של האנשים וגם של המדינה. אני לא נאיבי, זה ברור, זה נעשה בכוח. זה נעשה בשיתוף פעולה גם של הפלסטינים בחלקו. אבל לא צריך להסכים לזה בשפה לפחות, לא בדמיון, לא במחשבה. לא במחשבה. עכשיו, אני עדיין חושב שאם זה המחשבה, מתוך המחשבה גם יוצאות פעולות אחרות. יוצאות פעולות אחרות. לזה אני מתכוון. תפדל, מישהו עוד. כן. ניקח למעלה ולמטה, בסדר? אני חושב שאנחנו מברכים על המוגמר. למדינה אחת היום היא עובדה קיימת בשטח. למה שקורה לדעתי שהישראלים, אני לא רוצה לשכנע אותך. אתה במשוכנעים. הישראלים חיים עדיין ממשיכים לחיות בהדחקה, בהכחשה. כשאני שומע ישראלים שאומרים, מדברים על מיעוטים, אני עדיין תוהה איפה האנשים האלה חיים. מה זה מיעוטים? יש לנו היום בין הים ונה 6 מיליון פלסטינים, 6 מיליון ישראלים או יהודים.
עכשיו, מה שלא יעשה האוטופיה בסוף, או מה שלא יעשה הסנקציות, יעשה הטבע, תעשה הדמוגרפיה. היום, השאלה היא, למדינה אחת היא כבר עובדה קיימת. אני חושב כי עברנו את נקודת האל חזור, המצב הזה הוא בלתי הפיך. אין היום מקום לדבר יותר על שתי מדינות. עכשיו, מדינה אחת, זה אומר, או שאפרטהייד נמשך, כלומר, השאלה עכשיו היא מה מעמדם של הפלסטינים, כרגע הם נתינים. כשאני שומע שהישראלים, ואני שוב פעם מתנצל כי לא אותך, אני לא רוצה לשכנע, את הישראלים הולכים לבחירות דמוקרטיות, ובסופו של דבר זה, אני רואה, ראיתי בבחירות משאל עם פנים יהודי, כשמונעים משלושה מיליון, ארבעה מיליון פלסטינים לטול חלק בבחירות, כן, להשתתף בבחירות, כי בתואנה כזו או אחרת, בקיצור, אני חושב שהנקודה היא ברורה, ואני לא רוצה להחזיר לך רשות דיבור, תודה רבה. כי אני מסכים איתך, יש מדינה אחת, אבל יש בה משטר. עכשיו, זה בחוץ לארץ עובד, אני לא בטוח איך זה עובד בארץ, אבל בחוץ לארץ, בתקופה אחרי ההתקפה על עיראק וההתקפה על אפגניסטן, ואחרי שהיה האביב הערבי התחיל, אז דיברו על שינוי, לא שינוי של מדינה, אלא שינוי של המשטר בתוך המדינה, של הניזם. זה בהחלט חלק מהשפה, זה להגיד, המשטר פה הוא לא דמוקרטי, המשטר פה הוא לא שוויוני, הוא לא צודק. עכשיו, אני חושב שזה טוב, כי גם אתה יכול לפעול בפעולות קטנות, אתה לא חייב לפעול תמיד בפעולות גדולות, לא תמיד אתה יכול לפעול בפעולות גדולות. אבל אני מסכים איתך, זה לא עניין כזה, הבעיה היחידה היא, זה שני השעונים. אתה יודע, להיסטוריה, לשר שלה, וזיר על תאריך, יש לו שני שעונים. יש לו את השעון של ההרס, של הלהרוס. הוא תמיד עובד מורה מהר. השעון של הרוע. השעון של לתקן עובד הרבה יותר לאט. הרבה יותר לאט. וזה, כשאני, בהרצאות שלי בחול, אני אומר, אין לנו לצערי את הלוקסוס, את הנוחות הזו לחכות לשעון השני. כי עד שהשעון השני יתחיל לעבוד, כבר לא יהיה פה מה לתקן. אבל אני מסכים איתך, אני חושב שבלב ליבם, מי שבאמת עוד מאמין ברעיונות הציוניים פה, הם יודעים שההיסטוריה לא פועלת לטובתם. הבעיה היא שהם עדיין מאמינים שיש להם את הכוח לעצור את זה, לשנות את זה. וזה החלק המסוכן של מה שמצפה לנו. החלק היותר טוב של מה שמצפה לנו זה שכבר אי אפשר למכור בעולם את הסיפור הזה. אי אפשר למכור את הסיפור הזה, אני אומר לך. אי אפשר היום למכור את הסיפור של ישראל כסיפור של מדינה צודקת ודמוקרטית. אני גם משתגע מהעובדה שאני לא יכול, אי אפשר למכור את זה, ובכל זאת לא קורה כלום. אבל זה אנחנו מכירים גם מקומות אחרים. ארצות הברית תמכה במשטרים יותר גרועים אפילו מהמשטר הציוני. תמכה, היא דיברה יפה מאוד על זכויות אדם ודמוקרטיה בדרום אמריקה, וזה לא הפריע לה לתמוך במשטרים שמענים והורסים וזה. אז אנחנו לא תמימים לגבי הפוליטיקה. אנחנו מקווים שאנחנו באיזו תקופה אחרת בהיסטוריה, שפוליטיקאים הם לא האנשים היחידים שקובעים את העתיד שלנו. שאנשי צבא זה לא האנשים היחידים שקובעים את העתיד שלנו. שאנחנו לא לגמרי פסיבים. שיש לנו כוח, כג'מהיר, כאנשים. שיש לנו כוח לשנות מציאות. לא הכל יכול להיקבע מלמעלה לגבינו. אתה יודע, היית מדבר עם מצרי. אני יודע, מצב מצרים עדיין לא טוב. אני היסטוריון, אני אומר, אסור להגיד כלום עוד על מצרים. חכות 30 שנה לפני שנדע מה השתנה במצרים. מי שרוצה כל יום להגיד, אני מבין, יש פה שלטון דמוקרטי. לא, יש פה שלטון של האחים המוסלמים. לא, יש בעצם משטר, אתה רואה את הפרשנים. הם כל יום, יש להם כותרת חדשה. אני מבין מה הולך לקרות במצרים עכשיו. אנחנו לא יודעים, אף אחד לא מבין מה הולך לקרות במצרים. אפילו המצרים לא יודעים מה הולך לקרות במצרים. אבל אם מישהו היה אומר לפני 10 שנים, אם הייתי אומר לחבר מצרי, אני מאמין שבמצרים יום אחד האנשים יגידו מה הם רוצים ולא השלטון. הוא היה צוחק עליי, הוא אומר לי, אתה לא מכיר, אני זוכר, הוא אמר לי את זה. אתה לא מכיר את העם המצרי, הוא לא יעשה כלום, מה שאומרים לו הם עושים, שום דבר, מצרים לא ישתנה. הוא היה בהלם. הוא היה בהלם.
אני אומר את זה לחברים הישראלים שלי, תסתכלו טוב טוב סביב, הביטחון הזה שלכם, אתם יכולים לעשות עם הפלסטינים מה שאתם רוצים. הם קצת למדו משהו מפראבר, תוכנית פראבר, הם קצת נבהלו בעצמם, הם לא היו בטוחים לאן ללכת עם זה. לא מול העולם ולא מול האנשים בנקב. צריך להגיד את זה. עכשיו הם לא, ישראל לא ירדה מתוכנית פראבר כי פתאום מישהו ישב ואמר זה לא תוכנית טובה. הם פחדו מהתגובה. צריך... היא עדיין גם לא ירדה, אתה צודק, היא עדיין לא ירדה, יכול להיות, אבל חבר'ה, זה לא הז'או הנכון, זה נכון שהם יעשו, אתם צודקים, אבל החוכמה היא לנתח למה הם פחדו, ממה הם פחדו, אתה היית מאמין שהם יפחדו? הם פחדו, צריך לקחת את זה בחשבון. אני אומר להם, אתם תסתכלו מסביב, מה אתם חושבים? שתמיד אתם תוכלו לקחת פלסטינים, לשים אותם איפה שאתם רוצים, לעצור אותם, תסתכלו, כן? יש, אני אמרתי להם, אתם זה שיש לכם את המקום הכי טוב על העונייה הטובעת, זה לא אומר שהעונייה שלכם לא טובעת. צריכים להיזהר. תראה, בואו ניקח עוד שאלה. قبل اعطاء المداخلات اعذروني كي احدد البرنامج هو كالتالي اولا باسمي واسم زملائي اعضاء الرابطه نشكر جميع الحضور الحاضرين هنا هم من نخبه واعلام منطقه المثلث نعم من نخبه منطقه المثلث فقط دقائق والبرنامج المحاضرة الرسمية قد انتهت الآن كما ترون هنالك مداخلات من الجمهور لكل له الحق أن يسأل ويعطي مداخلاته وبعد ذلك يشرفنا في رابطة أكاديمية شباب زامر أن نمنح وسام الاستحقاق وسام استحقاق الرابطة لأول مرة للبروفيسور إيلان אמרת שהנושא הפלסטיני, העניין הפלסטיני, תופס תאוצה ויותר הבנה בעולם. הודות לי מה זה קורה, רציתי לדעת. למה, הרי הפלסטינים הם לא אלופי ההסברה בעולם. הם לא כאלה. אז הודות לי מה? זאת שאלה. הדבר השני אני לא שואל, אני רק רוצה לחזק את מה שאתה השתמשת במילון שלך, הקולוניאליזם וההקבלה. אני יצא לי לקרוא ספר מלחמה פראית לשלום על אלג'יריה, על הנושא האלג'ירי שכתב היסטוריון פריטי. ויצא לי לקרוא את זה בדיוק במבצע חומת מגן, אחד המבצעים האלה בשנת 2000. ונדהמתי לגלות מקרים ספציפיים קטנים כגדולים כמה שזה דומה ממש למה שהיה באלג'יריה, אפילו מקרים קטנים של דקירה ושל ממש מקבילים בצורה מדהימה. ואז זה אומר שהמילון שלך לפחות בקטע הזה הוא מדויק. مساء الخير يعطيك العافيه اول شيء مساء الخير للجمهور طبعا متفق كثير في توضيح الحاله التاريخيه لسيروره خلينا نحكي المشروع الصهيوني عندما انطلق بحيثياته كان له مدلولاته السياسيه وكان له دوره الوظيفي هذا الربط مهم جدا انه نربط هو مربوط هذا المشروع كأداة وظيفية يخدم رأس المال الامبريالي الموجود طبعا لما نحكي امبريالي بقول لك هذا من العصور القديمة بس لكن هو حتى المعولم وعصر الانترنت وعصر التكنولوجيا هو ايضا هو امتداد لهذه الجذور اللي مع الوقت تطور بالنسبة لحل الدولة الديمقراطية أنا محبش أحكي الدولة الواحدة لأنه أرض فلسطين التاريخية هي وحدة واحدة جغرافية ويجب أن تبقى كذلك حتى يعني هذا طبعا مش حكي للفانتازيا السياسية وكأنه نوع من الخيال لا يعني واقع الحال هيك إذا بنرجع بخلفياتنا شوي لقرار التقسيم 47 لم ينفذ ولم يحترم اجى 242 و
يعني خلينا نحكي خرافة الدولتين، لأنه هي حل الدولتين هو ترحيل الصراع وإطالة أمده لخمسين سنة. وصلنا حوالي تقريبا من النقاط العشرة إذا بذكركم، اللي هن النقاط العشرة اللي انطرحن في مؤتمر لا قبلها منظمة التحرير الأربعة سبعين حتى الآن. طبعا من هون بلشت المنحة، يعني بعد حرب الثلاثة وسبعين ودخول السادات إلى صياغة أو إلى خلينا نحكي إلى عصر المفاوضات بعد حرب الثلاثة وسبعين تحديدا، بلشت الاتصالات السرية وغير السرية إلى الآن. ماذا نتج؟ خلينا نحكي كيف حل الدولتين بده يتطبق أساس إنه هذا الحل أصبح حل خرافي. إذا نحن بحاجة إلى حل آخر. الحل من الثلاثة وسبعين لحد الآن تقريبا أربعين سنة. بالأربعين سنة الاستيطان زاد، التهويد زاد، العنصرية زادت، اليمين زاد، حتى بما بين هلالين ممكن نقول إنه الشعب الإسرائيلي أو المجتمع الإسرائيلي أخذ أكثر يمينيا، يعني أخذ باتجاه أكثر يميني حتى بعد مقتل رابين. يعني الذي عوقب داخل البيت الصهيوني هو اليسار، ما يسمى اليسار الصهيوني، وأخذ المنحة يميني. فإحنا اليوم لازم نفهم طبيعة هذا المشروع اللي تحت عنوان دولة إسرائيل. هنا هاي مداخلة مش سؤال، لا هناك مداخلة، لأن يعني في تعليق لازم نفهم في طبعا هذا ضمن البرنامج، يعني مداخلات وهذا قابل للنقاش أيضا. فبالتالي اللي باختصار، يعني بديش أطيل الحديث باختصار جدا، إنه بهذا حل مرحلة الدولتين والحلول المطروحة هي أصبحت غير قائمة لتمسك إسرائيل، تمسك دولة إسرائيل، خلينا نحكي المخ الحاكم لإسرائيل هو ما زال متمسك بعقلية وجذور المشروع الصهيوني اللي هو كنيالي حلالي تهجيري واضح استيطاني، مجتمع استيطاني بكل ما تاني. وهنا بنتفق مع الدكتور البروفيسور. فبالتالي انك تيجي تعمل حالة تصالحية مع هاي العقيدة السياسية هو ضرب من الخيال. يعني نضحك على حالنا. اخر مشروع طللنا فيه اللي هي بعيد شويكي، يعني شويكي من هون يعني تور كريم تقريبا، يعني اذا بنأخذ اربع كيلو خمسة كيلو، يعني صاروخ كسام الصغار هذول البدائيات بيصل، هاوين بيصل. فبالتالي اليوم عملية يعني المثلث وتعديل خط الودن 49 هو عمليا تعديل، المطلوب هو عمليا تعديل ومقايضة سكان أصليين من الشعب الفلسطيني. وبهاي البلد يعني أساس نعرف هاي البلد تقريبا اللي هي المعروفة جذورها من وين؟ يا إما من الدير يا إما من عتيل من الشعراوية والآن عودي. فبالتالي الحلول المطروحة حلول ديمقراطية أو أوكي، الحلول المطروحة كحلول يعني أخلاقية لحل الدولتين هي أصبحت يعني نوع من الخرافة ونوع من الهذيان السياسي، وبالتالي يجب أن نتقدم نحو خطوات أخرى. طبعا المسألة اليهودية يجب أن تحل، الحالة الإثنية يجب أن تحل، ولكن فلسطين هي جزء وحدي جغرافي واحد غير قابل للتجزئة. إسرائيل لديها مشروع واحد هو الدولة الواحدة الصهيونية مع امتيازات سكانية ما بين ضفة وغزة و48 وبدو وشركس وقطاع غزة إلا على الجنب. فبالتالي يعني الحديث يطول، يعطيك العافية. מאוד משמחת לבי שיש אנשים נאורים כמוך, אבל לצערי בשטח זה לא מתבטא ככה. השאלה שלי, הפתרון של המדינה הדמוקרטית היחידה, איך באמת אפשר להנחיל את השיח הזה בקרב היהודים
קוראים או מעמדים בנים שהם נאורים או שהם דמוקרטיים או שהם שמאלנים. לצערי הרב אני אחד שחווית את זה על בשרי, מה זה דמוקרטיה צל בקרב האנשים שמעמדים בנים. באמת ברגע של אמת ושל מבחן, פשוט המסכות יורדות ואתה לא מבין מי שמאלני יותר, מי באמת מאמין בך, בזכות קיומך. וגם השאלה שלי, האם רק מספיק שאנחנו נזמין אותם להרצאות, שישמעו מאמנון רז, שישמעו ממך, או אפילו מחנין זועבי, או בכלל מישהו באמת יכול להסביר להם. זה רק האקט הזה שאפשר באמת לשכנע אותם, איך פשוט אנחנו יכולים להיכנס לחדרים שלהם, ללב שלהם אפילו מצדי. אז זה באמת מקומם אותי מדרגה ראשונה. ומה שמקומם אותי יותר, את הערבים הפלסטינים בארץ, שהשיח הזה לא מתחלחל להם. לצערי, הם כל הזדמנות מוכחים שהם נאמנים יותר למדינה הזו, בגלל תלות של מזכורת, בגלל תלות של משרד חינוך, תלות של זה וזה וזה. וזה מאוד מקומם וכואב מצד שני. אז באמת, איך נוכל לשכנע את שני הצדדים בעמדה הזו? ותודה. זה, נתחיל עם השאלה הראשונה שהייתה על מה גרם לשינוי דעת הקהל. במערב, כשהארת בצדק, זה לא יכול להיות רק בגלל היכולת הפלסטינית להסברה, כי זה לא יכולת מפורסמת, בוא נאמר ככה. תראה, אני חושב ששני דברים קרו. אחד, המשטר בישראל הלך ונעשה יותר ויותר ימינה. אז פעם, כשהיה פה מפלגת העבודה והשמאל הציוני, היית צריך להתאמץ בחוץ לארץ, להגיד, הם אמנם אומרים שהם סוציאליסטים, הם אמנם אומרים שהם דמוקרטים, אבל בעצם זה לא זה, כן? זה היה מאוד קשה. היום ממש לא קשה להסביר. אתה לא צריך, הממשלה הזו היא הסוכן הכי טוב של ההסברה הפלסטינית. זו הממשלה הישראלית. כל דבר שהם עושים חושף את ישראל כמו שהיא. ובמיוחד זה נכון, ואני חושב שזה התפנית הגדולה ביותר, זה התחיל עם מבצע חומת מגן ב-2002, ששום דובר ישראלי לא הצליח להסביר מה ההיגיון שלה, וכמובן השיא היה ההתקפה על עזה, איך קראו לזה, עופרת יצוקה, ובין לבין גם המלחמה בלבנון 2006, זאת אומרת הפעולות הישראליות הקיצוניות, הם אחד הגורמים העיקריים, אבל יש גם גורם שני, וזה הידע. היום בעולם האינטרנט, אפילו אם התקשורת המקומית שלך לא מוכנה להסתכן בלחשוף את האמת על ישראל, אפילו אם הפוליטיקאים לא מוכנים לדבר על מה שקורה באמת, יש היום אלטרנטיבה. והדור הצעיר, אני לא צריך להגיד לכם, מחובר לעולם הזה במערב הרבה יותר מאיתנו. הם ידעו מה קורה. וברגע שאנשים יודעים מה קורה, הדברים משתנים. ואני חושב ודבר שלישי, אני לא אקח את זה מהם כי צריך להזכיר את זה. מאז 1980 יש קבוצות שנקראים באנגלית The Palestine Solidarity Committee, סולידריות עם העם הפלסטיני. זה קבוצות, שאגב יש בהם הרבה יהודים, שעובדים מאוד מאוד קשה, כבר מ-1980, אפילו חלק מהם לפני זה, לשנות את דעת הקהל במקומות שבהם הם חיים. והם עובדים יום-יום, ואנחנו מתחילים לראות את התוצאה של המאמץ הזה. אז אני חושב שזה חשוב להזכיר את הסיבות האלה, כי הן מאוד מאוד משמעותיות לעניין הזה. לגבי השאלה ששאלת על איך משכנעים באמת, זו שאלה מצוינת. אני אומר ככה, קודם כל לגבי איך משנים את השיח, את הדיבור בתוך החברה הפלסטינית, זה התפקיד שלך. אתם צריכים, אי אפשר רק, זאת אומרת, זה בהחלט משהו שאפשר לעשות אותו, אבל זה בהחלט צריך לבוא מבפנים. לגבי הציבור היהודי, אני אחד מאלה שיזמו, אני אומר את זה, למרות שאני מבין שהיום זה עבירה על החוק ו... אני עובר על כל כך הרבה חוקים, אז אפשר לעבור על עוד חוק. יזמו את החרם האקדמי על ישראל. אחת הסיבות שאני האמנתי בזה, זה בדיוק העניין הזה. כי אני יכול לשבת עם המרצים הישראלים הכי מתקדמים, הכי, גם בעיני עצמם וגם בעיני אחרים.
עם האוניברסיטאות הישראליות, עם האליטה התרבותית בארץ הזו. אנשי קולנוע, אנשי אומנות, אנשים שהם באמת פתוחים, מאמינים בזכויות אדם, זכויות אזרח, אין עץ אחד שהם לא רוצים שיפגעו בו, אין חתול אחד שהם לא נלחמים על הקיום שלו. כן? רק דבר אחד לא נכנס לתודעה, זה הזכויות המלאות של העם הפלסטיני. זה לא. זה איך שהוא לא שייך לרשימה של הזכויות, הם גם לא מוכנים לראות את עצמם כמי שאחראי לכך שאין זכויות לאנשים. אפשר לבלות בתל אביב ולא לדעת מה קורה בעזה, 20 קילומטר דרומה לתל אביב. ואני אמרתי, איך אפשר להוכיח לאנשים האלה שמה שהם עושים לא מקובל? שאני יכול להגיד להם עד מחר בבוקר, הם לא יקשיבו לי. אני ניסיתי, הם לא יקשיבו לי. אבל פתאום הם באים למקום שהם נורא מעריצים. אוניברסיטה ידועה בארצות הברית. ואומרים, אתם יודעים מי אנחנו? אנחנו מרצים מישראל, אנחנו... ומה אתם עושים? אנחנו מומחים לזכויות אדם. אנחנו מומחים לזכויות אזרח. אומר להם המרצה האמריקאי, ממכם אני לא רוצה לשמוע על זכויות אדם. אתם לא מומחים. אתם אולי מומחים איך להפר זכויות אדם, זכויות אזרח. אתם לא תבואו יותר לוועידות על זכויות אדם. אין לכם מה לתרום. אתם לא תספרו לה, אתם צריכים להתעסק עם העניין הזה. ולאט לאט הפעולה הזו התחילה לחלחל. הם לא ישמעו ממני והם לא ישמעו ממך, אבל הם שומעים את זה בחוץ לארץ. וזה מתחיל לעבוד. תאמיני לי, זה מתחיל לעבוד. זה מתחיל לעבוד. אם אתה אפילו שחקן כדורגל, ואתה בן אדם, ואומרים לך, חביבי, אני לא יודע אם אני רוצה שהקבוצה שלך תשחק פה, בגלל שאתה מפר, בגלל ששחקנים פלסטינים לא יכולים להיפגש, לשחק כדורגל ביחד, בנבחרת פלסטין, זה יותר חזק מכל הרצאה שלנו. אין מה לעשות. אני אמרתי את זה פעם. חרם זה דיאלוג. זה חיוואר. הוא קטע, זה חיוואר. זה לא נכון שזה לא לדבר. זה רק לדבר בשפה שאולי אתה תבין, כי אני, הרי מתי אני בא למוקטעה? כשכבר אני מיואש. אני לא לוקח את זה כאפשרות ראשונה. אפשרות ראשונה, אני מת לשכנע אותך. אני לא רוצה. אני רוצה שתבוא ותדבר וזה, אבל כמה אני יכול לחכות לך? אתה ממשיך להרוס, אתה ממשיך לדכא, כמה אני אמשיך? אז אתה, חביבי, תלמד. אתה תלמד שסטיבן הוקינס, שאתה מעריץ אותו כהגאון של הדור, אתה יודע מה, לקח לנו 5 דקות לשכנע אותו לא לבוא. 5 דקות לקח לנו. זה הכל. סטיבן הוקינס, שהוא אחד האנשים שהאוניברסיטאות בארץ, זה האיש שהמציא את התיאוריה על תחילת היקום, האוניברסיטאות בארץ, מה זה רצו שהוא יבוא? זה כמו פרס נובל. לא היה בעיה לשכנע אותו. ולא בעיה לשכנע עוד הרבה אנשים טובים אחרים. להגיד להם, אל תבואו לפה. כל עוד זה נמשך. לכן אני אומר, אין מה לעשות. עכשיו צריך להמשיך לדבר. איפה הוא זה שמדבר? כשאתה מדבר עם שלמה זנט, אני מציע לך פעם הבאה בשמי, תגיד לו, מי שלא תומך בזכות השיבה, מי שלא מאמין בזכות הדמוקרטית לכל מי שחי פה, הוא לא אדם מתקדם. אני מצטער, אתה אולי היסטוריון טוב, אתה כותב ספרים יפים, וזה נורא יפה שלא אוהבים אותך באוניברסיטת תל אביב. Not enough. לא מספיק. מצטער מאוד. אתה לא חלק מהכוחות המתקדמים. אסור לתת הנחות לאנשים. צריך לדרוש מהם להיות נאמנים לעקרונות שלהם. עכשיו אני בא לשאלה של, שהיא באמת השאלות, תכף אני אענה על הנטורי קרטה, אבל לפני זה הייתה השאלה של איזה מדינה, השאלות שלך אדוני, על העניין הזה של, של, של הרעיון. תראה, אני חושב שאנחנו מתחילים פה מסע, רחלה, ארוכה, מסע ארוך. אני לא חושב שיש תשובות לכל השאלות שאתה שאלת. איזה סוג של מדינה תהיה, איזה סוג של דמוקרטיה וכו'. אבל כדי לנקות את השטח, אם אני רוצה, תחשוב שהאולם הזה מלא אנשים, ואני רוצה לדבר איתם איזה סוג של מבנה פוליטי, מבנה סיאסי, מבנה אשתימאי, מבנה איקטיסדי, יהיה לנו. תחשוב על זה שכדי להתחיל לדבר איתם, אני לא יכול לדבר איתם אם הם אומרים לי, לא צריך, אתה רק מדינה פלסטינית ומדינה ישראלית, זה הכל בסדר, איך הם אומרים
איך ג'ון קרי וכל המתווכים אומרים, it's around the corner. זה, זה, זה רק עניין של מאחורי הפינה, ההסדר הזה מחכה לנו. כבר 100 שנה הם אומרים לנו, זה מאחורי הפינה, ההסדר הזה שתי מדינות, זה לא בעיה. רק צריך שהפלסטינים יהיה עם מי לדבר. כן? רגע, לא, לא, רגע, רגע. צריך לנקות, אתה לא יכול להתחיל את השיחה הזו לפני שאתה מנקה את השיחה הלא נכונה. זה רעש באוזנה. אני צריך לשמוע אותך טוב על מה אני רוצה. אבל אם אתה בא ואומר לי, אתה יודע, אנחנו לא מדברים על 80% מפלסטין. שם הכל בסדר כבר. שם הכל מסודר. זה דמוקרטיה, יחידה במזרח התיכון, הכל בסדר. אנחנו רק מדברים על איזה שלטון יהיה ברמאללה. אז אני לא יכול לדבר איתך, אין לי מה לדבר איתך. על מה אני אדבר איתך? על האם אבו מאזן יהיה ראש עיר דמוקרטי או ראש עיר לא דמוקרטי? לא, לא, אז אני עונה לך, אל תחזור על כל ההרצאה שלך, כי אני זוכר אותה. אני אומר, בוא נתחיל לדבר על מבאדי. בוא נתחיל לדבר על עקרונות. בוודאי, בוודאי. עכשיו, אנחנו חוזרים לאותה נקודה שאתם מעלים, וזה נכון, שאנשים יגידו, לא רוצה לשמוע אותך. עכשיו, אני אומר שוב, אם אנחנו עושים את כל המאבק הזה, שזה אחד הבעיות שלנו, גם כיהודים וגם כפלסטינים, אם אנחנו עושים את המאבק הזה בתוך אורק, ואנחנו אומרים, אין עולם, אין עולם גדול, לא אכפת לי מה אומרים עליי בעולם וזה, לא נגיע לשום מקום. לא נגיע לשום מקום. אנחנו צריכים לדבר גם מבחוץ וגם מבפנים. כי בחוץ לארץ יש לך עם מי לדבר. לגבי השאלה של, על נטורי קרתא והדתיים הלא ציונים, אני מניח שהתכוונת. תראה, בוודאי, בחוץ לארץ למשל, יש להם טיפוס אחד, רבי וייס, הוא מופיע בכל הרצאה שלי כמעט. אני לא יודע איך הוא מצליח, כי אני מופיע בכל העולם, אבל איך שהוא מופיע, אני חושב שיש כמה כאלה, לא רק אחד, כי כל מקום הוא נמצא. ובוודאי, הם תורמים לדיון, הם תורמים לדיון. הם תורמים בעיקר לדיון לעשות את ההפרדה בין יהדות לציונות. הם עוזרים לנקות את האנטישמים, יש אנטישמים. יש אנשים ששונאים יהודים בגלל שהם יהודים. יש עוד כאלה. אז הם עוזרים לנקות אותם, כי חלק מהם תומכים בתנועה הפלסטינית מהסיבות הלא נכונות. הם מאוד חשובים. אני חושב שכל מי שתורם למאבק הזה הוא חשוב. אני גם לא חושב שאנחנו בקלות נמצא, אנחנו חילונים ודתיים בארץ הזו, מכל הדתות. אנחנו קצת יותר חילונים, יש בינינו קצת יותר חילונים, יש בינינו קצת יותר דתיים. זה לא רק עניין יהודי ערבי, זה גם עניין דתי. כל הדיונים האלה בוודאי שאנחנו נצטרך עוד לפתור. אני רק אומר, בוא ננקה, נתחיל את הדיון, אנחנו מזבזים זמן. יהיה לנו מדינה של חיוואר, בוודאי, ארוך, לא נפתור את הכל. אתה לא תפתור את הכל. אם יש בן אדם ואומר, המדינה הזאת צריכה להיות לפי חוק השריעה, ויש בן אדם אחד שאומר, לא, לא, אני רוצה מדינה דמוקרטית, לא לפי חוק השריעה. זה לא בקלות מסכימים אחד עם השני. אבל זה רק פה הבעיה? זה בעיה בכל העולם הערבי. אז בואו נהיה חלק מהבעיות של העולם הערבי, בואו נהיה חלק מהפתרונות של העולם הערבי. אבל מה שמוכרים בחוץ לארץ, וחלק, וזה הצודקת, חלק מהפלסטינים בישראל הפנימו את זה, זה אנחנו לא חלק מהעולם הערבי, אנחנו חלק מאירופה. אז אין לנו את הבעיות של העולם הערבי. זה בהחלט, שיחה נכונה זה 50% מפתרון לדעתי. זה לא הפתרון, אני לא נאיבי. זה לא, אבל כמו שאמרת, להגיד אמת, זה התחלה טובה של שיחה. זה לא הופך את זה לקל יותר, אנחנו יודעים את זה מהחיים שלנו. אתה אומר למישהו את האמת בפנים, יכול להיות שיפסיק להיות חבר שלך. אני בא מאנגליה, באנגליה הם אשפים בלא להגיד את האמת. זה הורג אותי. יש לי חברים מהמזרח התיכון, לא יכולים לחיות באנגליה. הם אומרים, אי אפשר, אף אחד פה, מה נכון, אף אחד פה לא אומר את האמת. כולם מחייכים, כולם בסדר, גם כן אי אפשר לחיות ככה. תגיד לי אם אתה לא אוהב אותי, תגיד לי. יותר קל לי לדעת שאתה לא אוהב אותי, משהו שאתה מחייך לי, ואחר כך מאחורי הגב אתה אומר לי, אני לא אוהב אותו בעצם. כן, כן, בסדר. אז יפה, אז אנחנו מסכימים שלדבר על מדינה, לדבר על מדינה אחת זה לדבר על המציאות. לדבר על פתרון של מדינה אחת זה לדבר על המציאות. איך משכנעים את כולם? וואלה, אנחנו חלק ממאמץ כולל, שאנחנו רק מתחילים אותו, ואינשאללה, נצליח. טוב, תודה רבה, חבר'ה.